לא רוצה, לא רוצה שיהיה שידור, פשוט לא רוצה. מרשים, מה נעשה? יש מישהו בבית בשעות האלה שידור שיעור ליל שישי? יעלו ויבואו כל מי שנמצא ומי שרוצה להימצא. בואו נראה אם יעלו, בעזרת השם. ברכה והצלחה לכל מי שיצטרף ועולה ליל שישי. חודש טוב לכולם, חודש מבורך בעזרת השם. אנחנו אחרי התחושות של הר ציון, אחרי המעניין שאמרתי שמי שלא בא מתכוון לתרום ולאסר שלא יבוא, אז 3/4 מהקהל שמגיע נעלם. כי אחד הדברים זה ניסוי וטעייה. אחד הדברים שאתה רוצה לראות, מה קורה מסביב, איפה הולך, מה הולך, אנחנו... זאת כולם שואלים איך אתה לא מתייאש, איך אתה לא... אני אומר, מה אני עושה שליחות, מה אני אתייאש? תציל בן אדם אחד במשך 100 שנה, הרווחת את כל העולם שלך, ניסית לפחות. כתוב, קדוש ברוך הוא אומר בספר יחזקאל, צופה נתתיך העלמי. מה זה אותו צופה? צופה זה אחד שרואה את מה שהשני לא רואה, מה שכולם לא רואים. הוא יושב על המגדל ורואה דברים. ויש לו חובה להזיר. עכשיו, החובה שלו כל כך חזקה להזיר, שהוא חייב להגיד, הוא חייב להזיר, גם אם הצד השני הוא הכי פושע בעולם. כשנוח היה בדורו, אומרים, נוח צדיק תמים היה בדורותיו. הדורות של נוח, זאת אומרת, באו אליו ואומרים שהוא היה בדור אחר, לא היה לו את ה... את ה... מה שנקרא, את החותמת טאבו הזאת של צדיק תמים היה בדורותיו. למה כתוב בדורותיו? שואלים כאילו, למה לא התפללת? למה לא צמת? למה לא עשית על הדור שלך, תציל אותו? זאת אומרת, נתת לדברים לקרות, אז הוא יכול היה להגיד, אבל תשמע, מה אתם רוצים ממני? אני מנסה, אני כזה בן אדם קטן, מה אני יכול לדור שלם? אז רואים, הדברים כל כך קשים פה, כי הוא בעצם מתוך הרעיון של נוח הוא אבל, הוא בעצם בא, אחר כך הוא היה שט ואחר כך הוא היה נוח. זה הגלגולים. עכשיו, כשהוא בא לאותה סיטואציה שבעצם יש לו תפקיד חשוב בעולם, הוא לא מצליח להקים אותו, להרים אותו. אז הוא מרים אותו חלקית, הוא מציל את עצמו, את משפחתו, אבל הוא לא מציל את העולם. ועל זה באים איתו חשבון. איך לא הצלת את כל העולם? אז גם אני, בתוך מה שאני עושה, אני אומר, תשמע, יבוא איתי חשבון, למה אתה צופן את התיך העלמי? למה אתה לא... עכשיו, אף אחד לא יכול להגיד שאני לא מציל ואני לא מנסה ואני לא עושה, נכון? אנחנו עושים את כל מה שאין לנו, עייפים, לא עייפים. אני פה שעה מנסה רק לסדר את הפתאום, הפיסטוק הרי מעט לך את השידורים, מוריד לך, אתם לא יודעים כמה, איזה מלחמה יש מאחורי הקלעים. אבל זה לא העניין כרגע, זה רק פשוט להסביר לאנשים שצופים ורואים שהדברים הם לא פשוטים ולא כפשוטם. ולכן צריך לשים לב ולשים עין לכל הדברים שאנחנו אומרים ועושים. אז הוא אומר לו, בספר יחזקאל, הוא אומר, תראה, אם לא הזהרת אותו, אתה תישא בחטאו. אבל אם הזהרת אותו והוא לא עשה, אתה באת והזהרת, אמרת אנשים, תראו, אל תקבלו זריקה. אל תשתו מגיהנום, אל תעשו, תקומו להילחם, תקומו לתרום, תקומו לעשר. הם לא יעשו את זה. אז הם יומתו בחטאם. זאת אומרת, ואתה את נפשך הצלת. זאת אומרת, לך אין עניין מה יקרה לאותו אחד שניסית להציל. ולכן אני אומר לכולנו, יש לנו חובת ההשתדלות. אנחנו חייבים לנסות להציל את האחים, את הילדים, את האנשים שסביבנו. כי רוב האנשים לא מודעים, לא לאלפית, למיליארדית, למה שקורה בארץ הזאת. לא יודעים, לא יודעים. יגידו לך, אתה שואל אנשים, היום אני מדבר עם מישהו, שהוא אומר לי, תשמע,
אמרתי לו, בדיוק היום התחילו לעשות טיסות בשמיים, מאות טיסות משעות אחר הצהריים, מאות. כל דקה, שלוש דקות, עוד טיסות ועוד טיסות, מפזרים את העננים, אחר אתם תקומו ליום שחור מבחינת השמיים הכחולים ששלושה ימים זכינו לראות. אז אתה אומר להם, זאת אומרת, לא אכפת לכם שהם רססים אתכם, אולי זה לא טוב לכם, רק תחשבו, אולי זה לא טוב לכם. אולי יש מה לעשות. אמר לי בהתחלה מישהו, אמר לי, לא, זה רק מטוסים. אמרתי לו, תשים לב, 10 מטוסים, אחד אחרי השני, כולם משאירים אחריהם שובלים של אשן לבן, שעוד מעט אתה תראה והוא באמת ראה, זה סופך לעננים שחורים. עכשיו, אז אני שואל שאלה, ואני אנסה לקבל עליה תשובה. אני אומר, תראו, אמרתי את זה בשיעורים קודמים, אני אומר, כתבתי את זה, אני אומר את זה כל הזמן. זה לא יכול להיות. אתם יכולים לראות נתוני צפייה שלפחות 1,000 איש, בואו נגיד 500 איש, בואו נגיד 300 איש. תגידו, אתם אמיתיים? אומרים לכם שרוצים להציל אתכם. כשאמן הולך למלך מלכי המלכים, בתוך הסיפור הגדול של פורים, בתוך המגילה, הכל מגולגל. אז הוא אומר שישנו עם, עם שישן, והוא אומר לו, אני שוקל 10,000 כיכרות כסף. אתם יודעים שבכיכר, בסדום נקראת עיר הכיכר. זאת אומרת, המקום שיש בו כיכרות זה מקום שיש בו כישוף. כל הכיכרות שאנחנו נמצאים היום בערים, 15 דקות, 10 דקות, 7 דקות, 30 דקות, כיכרות בלי סוף. רק שתדעו, מי שלא יודע, כל כיכר כזאת היא חלק מתהליך הכישוף. היא לא מונעת תאונות דרכים, היא לא עושה שום דבר. להפך, היא עושה יותר בעיות של עיכוב וזה, אבל זה כיכרות מחושפות, בדרך כלל בלב הכיכר נמצא סמל הכישוף. ניתן לראות את זה בבירור. בדרך כלל אלוהי מסכה ופסלים לא תעשה לך. אנחנו בפרשה שנקראת אחרי מות קדושים. זאת אומרת, אחרי מות בפרשה קדושים. אז תבין שאחרי מות הקדושים, תצאו ותכנסו מחדש. אין ברירה, אתה במלחמה איתם, אם לא נצליח, אז נצטרך לדלג על השידור הזה, אין לי מה לעשות. כאילו, אפשר לראות את זה גם בצד השני, בחיים עיקר, ואז תוכלו לראות את זה. יותר טוב אני מניח, למרות שגם פה הם מחבלים השואלים בקירמים. אבל בואו, דיברנו על הזמן, לזמן שזה הדבר הכי קריטי, הכי חשוב. יש הרבה אנשים שעולים בדרך כלל להר ציון ואתמול לא עלו. הייתי מת לשאול אחד אחד, מה זה הייתי מת? הייתי רוצה לשאול אחד אחד, תגיד, כמה הזדמנויות יש לך בחיים? אתה לא מבין או לא מבינה שאתם חיים, כולנו חיים היום על תקופה שכל דקה בה היא כאילו הדקה האחרונה שלנו. לא צוחק. אתם לא רוצים להבין את זה. האופוריה הזאת שאנשים נמצאים, הר ציון, צורך התכלית שבשם הר ציון, היא בעצם, זאת אומרת, אותו הר ציון, אומרים, אמרתי את זה אתמול גם, אני אגיד את זה היום גם. אומרים חז"ל, אומרים חכמים, שלושה, בעת הזו שלושה אנחנו מבקשים. הראשון זה בורא עולם. ומי שרוצה להגיע לבורא עולם צריך להגיע לחצר המלכות, חצר המלך. שואל המלך, מי בחצר? ואז אומרים, מי שנמצא בחצר זה אתם, אלה שנמצאים בהר ציון, זה חצר המלך. זאת אומרת, אתה מבקש את מלכות שמיים. מלכות שמיים, אתה צריך לבקש את הבורא במקום שהוא נמצא בו, והוא אומר, כל תהילים מראה לך שזה הר ציון בתוך, בארץ ישראל, הוא המקום הקדוש ביותר בעולם כולו. כולם יודעים את זה. כולם בצד השני יודעים את זה, משתיקים את זה. הם בכוונה דוחים שלא תבוא.
זאת אומרת, יש עבודה אישית, אבל פרטנית, על אנשים שלא מוצאים לעצמם בעצם הרע, בתחבולות שלו, סיבות לא להגיע. וראש חודש, הקדוש ברוך הוא קידש, מקום וזמן. ראש חודש גבוה מעל גבוה מעל גבוה של כל דבר שאתם מכירים. מכל החגים, מכל השבתות, מכל... כל מה שאתה במצוות שתלויים במקום וזמן, ראש חודש חזק מכולם. בראשי חודשים היו יושבים המלכים לאכול לחם. יש מקום שקוראים לו בית לחם, או בית לחם יהודה. זאת אומרת, יש בית ללחם, ויש בית לחם יהודה. וכתוב שהמלכים היו יושבים כל ראש חודש, ישבו לאכול לחם. עכשיו, שם התיקון הגדול בהר ציון של ראש חודש, לבוא ולאכול לחם, כפשוטם של דברים. ומי שלא מגיע או מגיעה, יש לה אלף תירוצים. אספת תורים, אספת כל מיני שטויות. לעומתם, יש אנשים שכבר הכינו את עצמם מהראש חודש הקודם לראש חודש הזה. והם יודעים את הכוח שיש בהר ציון. היום המקום נמצא בשליטתו של בלעם. והוא ממש לא רוצה שעם ישראל יעלו אליו. כי יודע, אתם לוקחים כוחות משם, מי שבא לשם, כמה שיותר. מקבלים כוחות מהמקום הקדוש הזה. אז למה שהוא ייתן לך לבוא? אתם המעטים, המעטים מול רבים. כתוב, ואתה שארית הפלטה בהר ציון. זאת אומרת, אז מי הם שארי הפלטה? מי הם המושיעים העולים בהר ציון? מי הם? לא כתוב ש... הם היו אדמו"רים, חרדים, לוויים, כהנים, כהן גדול. לא כתוב דברים כאלה. לא כתוב שהם היו חכמי העולם, ולא תנאים, ולא אמוראים, ולא תלמידי ישיבה, ולא מחזירים בתשובה, ולא לא כתוב. עלו מושיעים בהר ציון. מי זה מושיעים בהר ציון? מי שבקוד הפנימי של עצמו, יש לו... את הלאווה ואת הבירה הזאת בעצמות, להציל קודם כל את עצמך, את עצמו, ואחר כך להציל את אלה שישארו פה, אחרי שהם ינסו לממש את כל התוכניות שהם עשו לתקופה הזאת. ועכשיו, למה אני אומר שרוב האנשים לא מבינים ממינם ושמאלם, גם אלה שחושבים שהם יודעים, גם אלה שיש להם קבוצות עם עשרות אלפי אנשים, כל אלה שהם חושבים שהם יודעים. אז זהו, הם לא יודעים כלום. והאי הידיעה קודם כל אינה פותרת. דבר שני, כל עוד אין חיבור לבורא עולם, בצד הרוחני, אז אין לך שום יכולת לא לשנות, לא להשתנות, לא להשפיע, לא לייצר, לא לעשות שום דבר חדש. כי מבחינת הרעיון, אתה מקובע, אתה שבוי של ההרגל של עצמך. ואנשים תמיד אמרנו שהפרשה השנייה אחרי בראשית היא נוח. זאת אומרת, כמה אזורי נוחות אנחנו נמצאים, אנחנו לא מוכנים לוותר עליהם. זאת אומרת, גם אם העבדות והגלות היא ארוכה וקשה, לא מעניין את האנשים, תן להם לנסוע לחול, תן להם עכשיו איזה מסעדה, תן להם עכשיו איזה סרט, תן להם עכשיו איזה כן יוון. עכשיו, הזמן הזה שבזבזת, יותר נכון, איבדת. כי כל דקה, במיוחד בעת הזאת, במיוחד, נגיד, הלכו אחורה, תגיד, לא ידעתם. עכשיו אתם יודעים, במיוחד בעת הזו, אתה חייב לנצל כל דקה. אז זאת אומרת, אף אחד לא מכנס לישיבה, תלמד. לפחות את עצמך תציל. את בני ביתך תציל. ואנשים לא נמצאים שם, לא, אין להם יכולת הכלה.
אין להם יכולת, או יותר נכון, אין להם רצון להבין את המהות ואת הדברים שקורים סביבם. והצד השני מראה להם, אני מבחינת איסוף החומרים והתחקירים, שכמה שאתה צולל יותר עמוק, אתה אומר, רגע, הכל פתוח וגלוי לפני כולם. אז אם הכל פתוח וגלוי, אז למה, רגע, אני אעשה ברכה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה זה? כן, מה שמפרסמת בת שבע זה החשבון לתרומות. אני אומר לנועם, קודם כל תחליף לעברית, תעשה לכולנו טובה. תסיר את האותיות כישוף האלה מהשם היפה שלך. נועם, והיא נועם השם עלינו, זה כאילו פתיח. אם אתה רוצה להצליח בכל דבר שאתה רוצה, תגיד, ויהי נועם השם עלינו. אז כשאתה רושם את השם שלך בשפה, אני אראה לך את זה בהזדמנות. האותיות האלה, כל אות בשפה הלועזית, היא אות כישוף מהחמורים שקיימים. תעשו לעצמכם טובה. כל מי שהשם שלו כתוב בשפה הלועזית של העז, תורידו את זה מהחיים שלכם, תצילו את החיים שלכם. אתם נמצאים בשיא התומעה שם, ואתה, כשאתה כותב את שמך, כשאתה הרי נקרא עברי, זה לא ש... זה... מה, למה אתה נקרא עברי? קודם כל אתה מדבר עברית. שתיים, אתה בן אדם עברי. אז זאת אומרת, אתה כאן, וכולם מעבר אליך. אתה לא צריך לראות בשפה שלהם להיות משלהם, להיות אין. אתה צריך להיות עברי. שהם, אתה לא צריך לדבר אנגלית בכלל. ואף אחד מאיתנו לא צריך לדבר אנגלית. שהם ילמדו עברית, אם הם רוצים לדבר איתנו. השיעבוד הגלותי הזה, של מה שנוצר פה, עכשיו הנה מראים לכם, מה שנקרא, החגורה מתעדקת. הוכרז בריש גלי אמברגו. אמברגו, מה זה אמברגו? זה פשוט לא תקבלו יותר, לא תחמושת ולא נשק. תסתדרו לבד. תדעו לכם שכי למה? כי אתם העזתם להגן על עצמכם. אם העזת להגן על עצמכם, אתה בן דין מוות. איך יכול להיות? זה עם הטלאי הצהוב של המשולשים של הכישוף, לא הרימו ידיים, לא נשחטים, לא מקבלים זריקות, לא, הם שותקים. אז הם נלחמים קצת, אבל זה הכל למראית עין. למה זה למראית עין? כי המלחמה אתה מפסיד בכל רגע ורגע. מה, אתם עיוורים? לא רוצים לראות שאתם מפסידים? ברגע שיש לך 200 אלף איש מצפון ודרום שאינם בביתם, זאת אומרת, יש פה, זה, מי שיגיד מחדל, יש לו מוח דל. יש פה תוכנית מכוונת. שפרוסה וידועה ותוכננה שנים. כשאתה מבין שאותו רמטכ"ל, אותו ראש מודיעין, אותו ראש ממשלה, הוא זה שתכנן נגד עמו, כל האלופים, כל מי שאתם רוצים, מקצה לקצה, כל בוגרי קרן וקסנר, עד שלא תבינו שהחייל שבשטח, אני הייתי בשטח, היינו הרבה חיילים בשטח, האמנו בחרת הזאת שמכרו לנו והשפריצו לנו למוח, אבל זה שקר. כשיצאתי אחרי זה לאזרחות וראיתי את כמויות השחיתות, אם אני הייתי יודע שאני אפגוש את אסתר חיות או את יורם שקד, את המושחתים, את דוד לאו, את נפתלי שילו, את סיגלית אופק, את תמר סנונית פורר, פוגלמן וזבוב הקבוב וכל מיני שמות שבא לך להקיא רק מהמחשבה, והם שופטים במנידת החרטה הזאת. אז איזה עצמאות או איזה חג אתה בכלל הולך לחגוג?
הרי אנשים מתים פה. זה גם ספירת העומר, עם אלה עם הכיפות סגורות, אני גר במקום שיש בו הרבה כיפות סגורות, הם לא רק שהם עושים לך ביום העצבנות מוזיקה, אלא הם גם, שזה אסור לפי ההלכה, אתה נוהג מנהגי אבלות בכל יום בספירת העומר. עכשיו, לדעתי, ששאלתם אותי, שאני אמרתי, מתי מתוכנן הצרות, הערכה שלי, יקרה משהו, או ערב יום העצמאות, או למחרת. למה? אני מאמר על תאריך שנקרא וב. למה אני אומר וב? מנידת ישראל, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב למה שאני אומר. מנידת ישראל, קודם כל, היא תוצאה של הכרזה. לא קיבלת... זאת אומרת, למה אני צריך להיות מוכרז על ידי מישהו? מה אתה כל כך מתלהב שיכריזו עליך? ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. מי שצריך להכריז זה בורא עולם, והוא לא הכריז. אתה עדיין בגלות. והגלות הזאת, אומרים חז"ל, היא הגלות הקשה מכל הגלויות שחווינו, כולל הריסת בתי המקדש, כולל כל החוויות הכי קשות. למה זה הגלות הכי קשה? כי אתה עומד מול משברי זהות בלתי נגמרים. הנה, נועם כותב את השם שלו באנגלית, הוא עברי, או דורית, או לא משנה מי. זאת אומרת, ברגע שאתה חי וחי ומדבר בשפה שלהם, אתה מתבולל. מה זה מתבולל? זה מת ובולל. זאת אומרת, מה זה בולל? זה בשפה. עם ישראל יצא ממצרים בזכות דבר עיקרי אחד, לא שינה את שפתו. אם אתה מבין שהשפה היא המהות שלך, היא הכוח שלך, היא זה עולם של תדרים. מה זה תדרים? אף אחד לא מלמד אותך, אבל כדאי שתתחילו להבין מה זה. מה זה תדרים? זה גלים שנמצאים באוויר. הגלים האלה נמצאים גם בחטא העגל. אני אביא לכם חידוש עצום, שחטא העגל היה שיבוש של 70 תדרים. עגל זה עין גל. אתם יודעים מה זה עין גלים? זה העגל. אני חושב שזה פרה. זה לא נמצא שם. כל מה שכתוב בתורה, אם אתה רוצה או רוצה להבין, זה בכלל לא נמצא במשמעות שאתה חושב שאתה קורא. זה לגויים שלא ייכנסו לתורה, הם עשו עגל מזהב. כל המעגלים, נגיד, הרי איך נקרא מה שיש במחשב או בטלפון או בכל דבר שהוא בכישוף, הוא נקרא מעגלים. למה, חשבת על זה, למה קוראים לזה מעגלים? למה קוראים, אגב, העניין של הכישוף או של המחשבים או של טלפונים, הם פועלים דווקא בריבועים ולא עיגולים, אבל זה נקרא מעגל חשמלי. והמעגלים זה בעצם אותם גלים שהם נקראים תדרים בשפה שלנו. זאת אומרת, כתוב ככה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח השם מרחפת על פני המים. בשביל לרחף, בשביל שהמילה תצא ותגיע אליכם, בכל הסטנדרטים, אפילו שאתה עומד לידי בלי מסכים, הגל שיוצא מהפה ומגיע אליך לאוזן, סוג של רטט באוויר על גל, שמסתדר לך בתוך יחידת הקליטה שלך, של אותה נשמה, ומחזירה בגל שלה. זאת אומרת, אם עכשיו אדם כועס על השני, אז הכעס יוצר תדר חזק מאוד, שבעצם הרי האדם עשוי ממים, ואם אתה צועק על האדם השני, או מדבר אליו לא יפה, בלי ליצוק, אתה בעצם, הרי איפה הגלים נמצאים? גם במים, נכון? אתה יוצר לו שערת גלים בתוך, הרי כל אחד מאיתנו הוא מעל 70% מים. זאת אומרת, כל הגוף שלך רטטים רטטים, בשביל זה אומרים שהיום הלשון הרע, הרי אחד הלשון הרע זה אחד שאתה אומר למישהו משהו לא יפה, או שאתה מדבר לא יפה, זה לשון הרע. כשאתה מדבר אפילו בדיני, אתה מדבר על דברים שהם עצובים לשמוע, אבל אפילו שיש דברים שחייבים להגיד, אבל אם אתה מבין שאתה יוצר בסביבה שסביבתך
את כל העולם שעובד על תדר של דיבור, ולכן אומרים לך, הולך, תדברו מילים טובות, תדברו רק מילים טובות. אתם לא צריכים לא לכעוס, לא להשתגע, לא למהר, כל אלה זה יצירה של היצר הרע. הדברים צריכים להיות ברורים. כשאנחנו, עכשיו, תדעו שאחד הדברים שיוצרים את הרטט הכי קשה מכולם, זה הרטט של הפחד והחרדה. וליהודי אסור בתכלית האיסור, אחד, שיהיה לו פחד, שתיים, שתהיה לו חרדה, זה אותו דבר, כאילו פחד וחרדה, אבל אני אסביר למה. אני חושב שזה מיוחס לבעל שם טוב שאומר ככה, אנחנו גם שרים את זה בשיר, והעיקר והעיקר לא לפחד כלל, זאת אומרת עיקר העיקרים, זה חיים עיקר, סתם עצרה, עיקר העיקרים זה לא לפחד, כשיהודי מפחד, אפילו יהודיה מפחדת, היא בוגדת בבורא עולם, הוא בוגד בבורא עולם. אין מצב כזה של פחד. פחד ליהודי, הייתה אישה שבחנוכה קוראים לה חנה ובניה, חנה ושבעת בניה. והם התייצבו לפני האליל היווני, המלך היווני. ואמר לה, תשמי, יש פה פסל, אנחנו יוונים. הפסל, זה לא תחשבו איזה פסל מבטון, זה היה מסך. היא אומרת לו, תשב מול המסך, תתחילי להקליד. היא אומרת לו, מה פתאום? לא, לפחד ליהודי זה לא דבר טבעי. פחד זה משהו אחר לגמרי, תכף אני אחזור לזה. אל תוציא אותי מהמסלול, אל תיכנסו עכשיו בתגובות שאני צריך לענות לכם, כי אני מאבד את הרצף. אז אומרים שהעניין של הפחד ביהודי, ברגע שיש, הוא חייב להפוך את זה מיד, זה אותם מספרים, אותה משמעות, מפחד לדחף. אתה עכשיו מפחד, קום מיד ותחוף את עצמך ההפך ממה שאתה מפחד ממנו. עכשיו חרדה, המושג חרדה, הוא הרבה יותר מה שנקרא עבודת אלילים. למה? תראו, יש לך אתמול, יש לך היום, יש לך מחר. ממה כולם חרדים מהמחר? תגידו, סתכלו במראה, אתם יכולים להישבע שמחר תקומו בבוקר? אתם יכולים לדעת שאתם תהיו פה בעוד חודש? אז ממה אתם חרדים בכלל? אם נגזר על מישהו לצאת מהעולם, הנשמה שלו קודם כל יודעת, שתיים, אם הוא עשה מעשים טובים, אין לו מה להיות חרד בשום דבר. הוא עובר לעולם שכולו טוב. זאת אומרת, ואם אתה חס וחלילה, תיפגע בשל קידוש השם, אתה עולה לגן עדן, אתה עובר ממד הרבה יותר טוב ממה שלך. אתם ראיתם מישהו שרצה לחזור לפה? זאת אומרת, אלה צדיקים שברגע שהוא יוצא מהעולם, הוא ממש לא רוצה לחזור לפה, כי הוא רואה מה הוא מקבל בצד ההוא. לכן, אתה צריך להיות צדיק פה, צריך להיות צדיקה כאן. ואז את בעולם הבא תזכי או תזכה לכל הדברים הטובים שנמצאים בעולמו של בורא עולם. עכשיו, השאלה שאתה רוצה להבין רגע ולקחת את המהות שלך או שלך בחיים האלה, ודיברנו על התדרים, על הפחד, ברגע שאתה מפחד בכל רמות הפחד, יש כמה רמות של פחד. זאת אומרת, הפחד הוא בעצם יוצר לך, אמרנו בלבול בגלים, גלי המוח, גלי המחשבה. זאת אומרת, אם אני אחבר אותך לסנסורים כאלה שבודקים את הגלי מוח שלך, בזמן שאת או אתה מפחדים,
אתה מאבד שליטה. האיבוד שליטה זה הדבר הכי גרוע עליו אם אתה עברי, אם את בת או בן ישראל. למה אתה צריך לאבד שליטה? מה קורה לאדם שהוא מפחד? אתם יודעים כמה דברים קורים לו בגוף? זאת אומרת, הוא יכול להתייבש לו הפה, יכול לקבל שבץ מוחי, לא עלינו, כן? אבל זה דברים שיכולים לקרות לבן אדם. עכשיו, הפחד, לא רק בזה שמישהו בא והבעיל אותך, פתאום, אתה פתאום מוצא את עצמך, נגיד, לא עלינו מול סכנה. אז ברגע שאתה מול סכנה, אז אתה בעצם, מה אתה עושה באותה עת של סכנה? גם בסיפורים שראינו, ותשימו לב לכל הסיפור, יש כל כך הרבה סיפורים במה שקרה שם בדרום, ואני רואה שם, וצריך פשוט להביא את הסיפורים האלה, יש כל כך הרבה סיפורים, אבל אחד הסיפורים שאני עוקב בו כרגע, זאת אומרת, זה מישהו שהיה עם כל המשפחה שלו בבית, שם אותם בממד, והוא, כנראה הוא מנוסה, הוא בן אדם שקול, הוא בן אדם שמבין במלחמה. עכשיו, כשבן אדם שמותקף, אפילו אם אתה גיבור, כשאתה כולה עם אקדח, כולל עם רימונים, אין שוויון בכוח. וגם אתה בתוך הבית שלך והילדים שלך, ואתה יכול לראות את הילדים שלך, כמו שקרה להרבה אנשים שם, לראות מה יקרה להם, וזה הכאב הכי גדול שיכול להיות לאבא או בכלל לבן אדם שרואים. אז עכשיו, אז יש מישהו שמדבר, אנחנו נעלה את הסרטון הזה יחד עם עוד רצף של סרטים בלי נדר בעזרת השם, והוא בקור רוח חיסל מחבל אחרי מחבל, כשהוא מחליף זוויות, כשהוא נמצא, הוא היה מפחד, הוא היה מפסיד את הקרב. מי שהיה לו זמן מלחמה או שעות מלחמה שיודע, אסור לך לפחד. עכשיו, ולמה אסור לך לפחד? כי אתה גם בשמיים מראה או מראה, גם אם אלך בגי צל מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. זאת אומרת, אם אתה לא חי לפי להיות דוד המלך, זאת אומרת, אז אתה אומר, אנחנו עכשיו כולנו אגב בגי צל מוות. צל המוות מרחף מעל הראש של כולנו, זאת עובדה. זה לא רק כתבאמים. צל המוות זה שישה מיליון איש שקיבלו זרקיה, התמוטטו בבת אחת, אתה תראה גופות בכל מקום, וזה לצערי, אם לא תהיה התערבות אלוקית והם לא יעשו תשובה, זה בדיוק מה שהולך לקרות להם. 6 מיליון כאן בארץ. לא מדבר על שאר העולם. עכשיו, העניין הוא, בתוך כל המערכת הזאת, אתה נמצא בגץ על מוות, אז עכשיו אתה צריך להחליט, אתה בסכנת מוות. זה אולי, אומרים לי, חיים, תשמע, אל תדבר על זה, כי אנשים נלחצים, מפחדים, לילה. אני אומר, מה פתאום לפחד? אם בורא עולם הוא זה שמנענע פה את כל העולם שאתה ואת תתעוררו, אז מה פתאום אתם צריכים להיכנס ללחצים? מה פתאום? אתם צריכים, לא צריכים, אתם חייבים לקום ולהתעורר על עצמכם. אין לכם ברירה, אתה לא מבין שהגייט של מוות נמצא כרגע על אדמת ארץ ישראל, וכולנו מועמדים למוות בטוח. תגיד איך אתה מדבר. אני יודע בדיוק מה שאני מדבר. הבעיה שלך או שלך זה לא עם איראן, לא עם הביוב, לא עם החמאס. הבעיה של כולנו עם בורא עולם, שאומר לך את זה במשפטים מאוד מדויקים. אם בחוקותיי תלכו, ואם בחוקותיי לא תלכו. והוא אומר לך, ואם אני אקריא לכם משפט, משפט, זאת אומרת, מה שאנחנו עוברים היום, זה בקטנה לעומת מה שצפוי אם נמשיך ללכת באותה הדרך. אז תגיד, כולם צדיקים, בוא נלמד סנגוריה, אני סבבה הולך איתכם, בוא נלמד, לא נקטרק, בוא נגיד שכולם פה למד וו הצדיקים. אבל אחיי, אחיותיי, אתם מאמינים בשקר שאתם מוציאים? כולם פה צדיקים? באמת?
תחשבו על זה רגע, תהיו אמיתיים. אומרים לך שעם ישראל לא שינה את לבושה ולא את שפתו. זאת אומרת, צאו עכשיו לרחובות, צאו עכשיו, ביום חמישי בערב. עזבו רגע את מצעדי התאווה והגאווה. ילדות ונשות ישראל הולכות שלושת רבעי ערומות בכל מקום בעיר על האדמה. ובים היא 99.9 ערומה. זאת אומרת, וערומים, כאילו, זה נשים וגברים. זאת אומרת, אז אתה מבין רגע שאתה פה רק בשתי השורות האלה מכעיס את בורחה, ומכעיס את הבורא, אתה חייב להבין, בשמיים זה הכל נרשם לחובה. איך כתוב בפרקי אבות? הפנקס פתוח והיד רושמת. אז אירוע של דתיים, רוב הדתיים, יאנה, קיבלו בעיטת פנדל מכל בתי הכנסיות, כי כולם היו עם מסכה, והם קראו בפרשה הזאת, קדושים תהיו. אם את או אתה רוצה להיות קדוש, איך שמת על עצמך מסכה? וגם אם בא שוטר ועיקן אותך וידע בדיוק איפה אתה נמצא בלי מסכה, אם נדבקת ולא התחרטטת, ונתן לך מכות רצח, כי זה המכות שהם הרביצו, יכולת להחזיר לו, יכולת לעשות הכל, כי זה היה לא חוקי בכל פרמטר, אלא אם כן ההכרזה הדיקטטורית יצא בין הידיים. אז תדעו לכם, או שנדע כולנו, שאנחנו נשלטים כמעט, ובמיוחד אולי בוא נגיד, גם הקהל שאת קוראת לו דתיים. מה זה דתיים? מה, יש לו זקן? הוא הולך לישיבה? הרי רוב הדתיים האלה הוזרקו. הוזרקו, השורש של זרק זה להיזרק. הוזרק זה נזרק. תבין, לא סתם קוראים לזה זרקיה. למה קוראים לזה זרקיה? במילים שלי. זה בגלל דבר פשוט. השם כותב לך, אם לא תלכו בחוקותיי. אז אתה לא הולך בחוקותיו. הוא אומר לך, תהי צנועת, ככה את צריכה ללכת, ככה. כיסוי ראש שלא יראו על פית השערה. מה פית? עכשיו, אסור, המון דברים, אסור לך לעבוד בעבודות של גברים. אסור לך לנהוג בכלל, מבחינת הרעיון. אישה צריכה להיות בבית להביא 20 ילדים, זה התורה אמרה, לא החיים אמר. אישה, שואלים, היה שרה אשתך? באוהל. כשהיא באוהל, הכל מסתדר. אבל כשאת, והכל תלוי בנשים, אומר, גאולה תבוא בנשים שילכו נגד כל חטאי הדור הזה. נשים שדווקא בעת הזאת ישרפו את החוטיני וישרפו את כל הבגדים הלא צנועים, ויגידו לבורא עולם, אנחנו איתך, וכשיגידו לך לבוא לאר ציון התעלי, כי אנחנו איתך, ושיגידו לך לתת מעשרות משל בעלך, שלך, של אחיך, שלום שני, תעזבי את הכל ותביא מעשרות בתרומות בשביל להציל את האחים והאחיות של כולנו. דברים נורא פשוטים, אתם נמדדים, אומר לך השם, בחנוני נא בזאת. הדבר שאתה הכי קשור אליו, או את הכי קשורה אליו, זה הכסף. המכה הראשונה במצרים נקראת מכת דם, מכת כסף. אנחנו כולנו נמצאים במצרים, במצרים של היום, וכולם פה נגועים במכת הכסף. שלא תחשבו שאתם פטורות או פטורים. אני אגיד לכם למה. מכת דם, הרי מה אתה אומר, מביא דמי חנוכה, דמי אחיך זועקים אליי מהאדמה. אומרים על דוד המלך, ידעיו דמים עליו. מי שחושב שהוא הרג מישהו, הכל זה בקדושה, זה לא הדמים האלה, זה הכספים.
הדברים האלה שאסור לאף אחד או אחת ללכת נגד בורא עולם. וזה לא משנה אם בעלך אומר לך ככה, ואחיך אומר לך ככה, והרבנית אומרת לך ככה. יש תורה. התורה כתובה בלשון שכל אחד יכול להבין. אישה פתורה מללמוד תורה. למה היא פתורה מללמוד תורה? זאת אומרת, התורה מנחה, אומרת, תראי, את פתורה. מה, למה באת לפה? לא באת להיות מנכ״ל כלל ולא מנכ״ל בנק לאומי, ולא להיות מנכ״לית של שום דבר. אתם יודעים, בצבא שמים בחורות היום, שזה גם חלק מבלבול המינים שהאילומינטים עושים. אז אתם יודעים איך הם קוראים לבחורות הקרביות? בחורילה. מה זה בחורילה? זה גרסה מתקדמת של גברת. גברת זה מלשון גבר, יענו גבר, אבל עם תו שאוסף לזה קצת נשי. הגברת הפכה לבחורילה. זאת אומרת, בחורה וגורילה. זאת אומרת, המשמעות שעכשיו, אפילו אלה שגדלו עם הדור של המחשב ביד והמסכים ביד, הם עדיין קוראים לאישה, שהם רואים שזה לא התפקיד שלה, בחורילה. גם בחורה וגם גורילה. זאת אומרת, אז תחשבו רגע, על מה מדובר פה? אנחנו נמצאים בטעות, אבל אתה יכול להשתמש בטעות הזאת עד רף מסוים. הטעות שאתה אומר, הנה מה שעכשיו אומר, ופורסכם כפיכם, העלים עיניים מכם, כי גם כי תרבו תפילה, תצעקו, תתפללו, שמע ישראל, תקראו תהילים מהבוקר ללילה, אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. אתם יודעים מה זה דמים? לא תרמתם, לא נתתם מעשרות, השארתם את הידיים שלכם מלאים בכסף שלו שלכם, הקדוש ברוך הוא קבע, כל שקל שאת מקבלת מביטוח לאומי, מנדבה, מצדקה, מי לא משנה מה, מהבית שהזכרת או מהבעל שנתן לך, או ירושה שקיבלת, ידיך וידייך דמים מלאו, תתפלל עד מיליון שנה. תשחרר קודם כל את הדמים. אתם צריכים לשחרר את הדמים. הנה איתן, תשחרר דמים. איפה כל אופרה? למה אתם לא משחררים? תביאו את לבית, לאוצר המקדש. אז תבינו, עכשיו אומר, ידיך או ידיך דמים מלאו. דמים זה כספים. למה אתם מחזיקים את הכסף? למה אתם לא עושים צדקות? אז אתם יודעים, לפי ההלכה, או לפי החלק של בורא עולם, מי שעושה תוכניות חיסכון וביטוח חיים, הוא כופר גדול באלוקי ישראל. מה אתה עושה ביטוח? למי? זאת אומרת, מה יקרה לך? אתה לא סומך על בורא עולם שהוא יקלקל אותך? אתה הולך משלם היום כל חודש, מפרנס במיליארדים את האפסים האלה? זאת אומרת, עכשיו, גם אם תקבל אי פעם פנסיה, לא מאמין שתקבלו. עצם העובדה שהמציאו את הבידוח הזה, הבידוח הלאומי, זה בשביל להרדים אותך. זה בשביל שאתה לא תרצה לעבוד. כי יש לך בישראל, אני אסביר לכם דבר נורא פשוט. יש משאבים. המשאבים כמו ים המלח. ים המלח או אדמות זה משאבים ששייכים לכולנו, גם לאחי אני, כי זה שייך לעם ישראל. המלח ומוצריו, פוספטים וכל אלה, מכניסים סכומים בלתי מובנים לנו בכלל, שיכולים להקים כל שנה איזה 10 שכונות או 10 ערים בשכונות יוקרה. למה אנחנו לא מקבלים את זה? למה מקבלים את זה האחים פאור? עכשיו תבין, אני לא צריך להיות צודק, אני אומר לאיתנו בכלל, הצדק צריך משמיים נשקף, אבל מתי הצדק משמיים? כשהאמת יוצאת לאור, כשאתה, האמת עכשיו נמצאת עמוק בחושך, למה אומרים האמת יוצאת לאור? היא חייבת לצאת האמת. אז יש חיים עיקר בעולם שעושה שליחות של חיים כהן החלבן,
במצוותו, בהשגחתו. ואני אומר לכם, אני לא בא לפגוע באף אחד, יש לי אהבה גדולה לעם ישראל. כשאני אומר לכם לתת צדקות ולתרום, זה להציל לכם את החיים. בעת הזו לא יציל אותך שום דבר. ראית איך הוא כתב פה? תתפלל, תתפלל, תצעקי, תלכי לכותל, תקראי את השק ואפר, תבוא ותזעק. אומר לך הבורא, גם אם תזעק אני בכלל לא שומע אותך. אין דבר כזה, סוגרים את החודש. זה מה שהוא אומר לך הבורא. בחנוני נא בזאת. כל הגאולה, את רוצה להיגאל, את רוצה להיות בגן עדן, את רוצה להיות, אז תביא מעשרות. אומר לך, בחנוני נא בזאת. הרי מתי יבחנו אותך? אני שואל אותך. מתי יבחנו אותך? כשיש לך, ואתה לא נותן. אז אני מכיר הרבה שיש להם ודווקא כן נותנים. אז הוא כאילו קיבל עצמו תעודת ביטוח. מתי בוחנים אותך? מתי בוחנים אותך? כשאתה במצב שאתה לא הכי טוב בעולם. ואם אתה היום כאילו אומר, תשמע, איך אני אגמור את החודש, אתה לא סומך על בורא עולם. תבינו דבר אחד בפרינציפ של כל הדבר הזה. כל סכום שקיבלתם בחיים שלכם, או שתקבלו או שאתם מקבלים היום, וזה לא משנה ממי. 10% ממנו לא שייך לכם, נקודה, 8 סימני קריאה אדומים. לא שלך. ברגע שלא העברת אותו, יש לך דין שמחייב מבחינת חוקי שמיים מבול. מבול נוסף. ידיכם דמים מלאו. זאת אומרת, אתם גונבים וגוזלים ועושקים את בורא עולם. אתם יודעים, במעם, נגיד יש לך עכשיו קיוסק ואתה מוכר לחמניות ושוקו. באים אליך בסוף החודש, תגיד, שמע, לא סגרתי את החודש. אורך הלך לבית סוהר עכשיו ותקבל כנסות ותקבל ויעקלו לך את מה שאין לך, כי זה לא כסף שלך. מאשימים אותך בעבירה פלילית. כשאתה לוקח מעם, אתה עוסק מורשה. ולא שילמת מעם כי לא היה לך מאיפה לשלם למרות שגבית אותו, אומרים לך במעם אתה גנב, פושע, לך לבית סוהר. למה? כי כסף לא שלך. החוכמה היא לבוא, ותדעו רגע, שאתה לא מאסר או לא מאסרת, אז אתם בעצם מעכבי גאולה, ואתם בעצם לא מעכבי גאולה בכלל העיכוב, אלא יוצרים שלא תהיה לכם גאולה. אז בי את כל הבחיינות הזאת, הבנקים, השמנקים, כל אלה לא מעניינים, יאנה, בכלל. זה שגוזלים אותך, קומי ותעשי מעשה. אם היית מעבירה מעשרות, את ובעלך ואחיך ובן דוד שלך, אז היה לנו קופה, לא רק אתם, אלא עוד 1,000, אז היה לנו קופה, והיינו יוצאים נגדם. אבל איך את רוצה שאני אשב פה וישדר עוד 1,000, 2,000, 3,000, 10,000 שנה, ממחזר את עצמי? זה עולם העשייה, כשהקדוש ברוך הוא פותח ואומר, אשר ברא, על כל השבעת ימים שהוא ברא לכל עולם, אשר ברא אלוהים לעשות. אשר ברא אלוהים לעשות. אני אומר, הדברים האלה, עולם העשייה. אי אפשר לעשות, הרי תראו, בואו תראו, הכל נמצא בגלות הזאת, או בסוד הגדול, שנקרא מגילת אסתר. מגילה שכתובה באסתר בפשט, איך שזה נשמע. האסתר הוא שאתה צריך להבין שהכל נמצא בפרטים הקטנים. אתה קורא שם על אחד שקוראים לו אמן. אמן, דיברנו על זה בשיעורים אחרים, אבל בוא נגיד שהוא השטן עצמו, הוא העמלק בעצמו. הולך לבורא עולם שם בעולם הרוחני, אומר לו, תשמע, העם שלך יושן בעמידה. עושים לו ככה, עושים לו ככה, הוא לא מעשר, הוא לא נותן צדקות, הוא יושן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח את הטבעת של המלך, לך תעשה איתם. זאת אומרת, לפני שהוא נותן, הוא אומר, אני הולך לתת לך למלך, פה יורדים למלך השני, אחשוורוש. אומר לו, תשמע, קח 1,000 כיכרות כסף. אם עושים חשבון, הוא נתן לו סכום עתק שאפשר לקנות בו מדינה.
אפשר לקנות בו את כל היהודים, בוא נתחיל מהסוף. 10,000 כיכרות כסף. מביא לו את כל הבנקים שיש בעולם והזהב, שם בחצר המלך. המלך אמר לו, שים בצד, לחסל לו מה שאתה רוצה. הוא אומר לו, אני יכול להשמיד אותם, מטף ונער ואיש ואישה ועד זקן ביום אחד. כך חותמת, לחסה בהם מה שאתה רוצה. בורא עולם נתן לאמן, מי נתן לו להשמיד אותך? אחשוורוש? הרי לא מוכרז פה כלום, אין פה נקיפת אצבע אם לא מוכרז למעלה. לא, בצל לא נשאר כלום, מה זה שטויות האלה? 10% זה שום דבר. זה לא סכומים, אבל זה לא שלך. אתה עכשיו גונב מבורא עולם, אתה רק חושב שזה שלך, צריכים ללמוד את ההלכה. אתה לא מאסר, את לא מאסרת, את גונבת גוזלת את בורא עולם, אין מה לעשות. אז לכן, אתה קודם כל תשלים עם בורא עולם. קודם כל הבעיה שלנו עם בורא עולם. אתה לא יכול לגזול את הכסף שהוא לא שלך, והוא כתב לך את זה בחוק. וכשאנחנו מדברים פה, אז אנחנו מדברים באמת להציל. אנחנו לא באנו פה עכשיו שגע מישהו. לא באנו עכשיו לקחת לך איזשהו סכום כסף. אנחנו צריכים כסף. אני רוצה להקים אולפן. שנתיים אני זועק, מתחנן, מבקש. עכשיו, מה זה אולפן? זה לא שתהיה לי תפורה מאחורה. אולפן זה אומר שמהבוקר עד הערב יש שידורים הכי חשובים שיכולים להיות. שמראים לך איך מרעילים את המים ומה עושים בשביל... איזה צמחי מרפא יעזרו לך, ולמי תלך, ומה תלך בייעוץ וחרדות, ואיך פותרים בעיות. זה אולפן, מהבוקר עד הערב עובד, ויש בו תנועה, ויש בו אנשים, וכל העולם שומע ורואה אותך, כי יש לך הפצה הרבה יותר גדולה. ברור, את גוזלת מאבא שלך, שאתה נותנת מהסרות, את גוזלת. זה כל הסיפור. אני אומר, תשמע, הבאנו, הראינו ואיפה חיים, שיעלה, אולי לא ראת. לפני שבועיים, היה שבת שהיא נקראת שבת הגדול. השבת שלפני פסח. יש, כשאנחנו קוראים בתורה, יש קריאת התורה ויש מפטיר. המפטיר מדבר על הזמן היום, של היום, איך... זה לא עובד ככה. כסף, כסף, לא זמן. יאללה, אין תרומת זמן. זה משהו אחר. קיבלת כסף, 100 שקל, 10 שקלים לא שייכים לך. אין מה לעשות. אין לך לאן לקחת את זה, זה לא שלך. קחי כל יום, הרווחת עכשיו, את מטפלת, את רופאה, את מנקה, את מנכ"ל כלל. מה הרווחת באותו חודש, מהראשון ל-30? לא מסתכלים, ביטוח לאומי, אני חי רק מביטוח לאומי, 5,000 שקל הבטחת הכנסה. תראו מה שהוא כתב, תקראי מה שהוא כתב, הביאו את כל המעשר, כל המעשר, אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, בביתו של מי? תגידו, הקדוש ברוך הוא צריך כסף, הרי הוא בוחן אותך, אומר, בחנו נינה בזאת, הוא נותן לך שאתה כביכול תבחן אותו. למה בחנונינה בזאת? פה הגאולה תמונה. זה תבחן את עצמך אם אתה מאמין בו. מה השאלות האלה? זאת אומרת, את רוצה שאני אתמודד עם סוג כזה שאלות איך המדינה? שאלי את בורא עולם, מה אני בורא עולם? כל דבר שקורה לך רע הוא עונש. אז למה הרי כתוב, מעמיד עליהם מלך שגזרותיו קשות כשל המן. זאת אומרת, כל הגזרות שעושה לכם הביוב וכל החבורה שאיתו, בגלל דבר אחד בלבד, אתם לא הולכים בדרך השם. את רוצה לבדוק למה? יש לשון הרע. יש שלא מעשרים שלא נותנים צדקות. יש ששותקים שרואים את העוולות. יש לך חובת מחיית המלאק. אתה רואה עוולה שנעשית, ואתה לא הולך זועק. לא רוח שתתקן אותה, תזעק עליה, תמחה. תגיד, עכשיו, כל הדברים האלה, המדינה גוזלת, הוא עושה לך, זה הכל תוצאה של מה שאתה או את עוברים.
על מצוות הבורא. זהו. לכן צריכים להבין, אתה רוצה, הוא אומר לך, תקראו, תפנימו, אם בחוקותיי תלכו. תבינו שאלו דברים שאי אפשר לשנות, וכדאי מאוד שתבינו. תראו, תראו, תראו. עכשיו אני הולך איתכם פה, ואם בחוקותיי תמאסו, פה נמצא הכל, בלי יותר מדי שאלות. זה לא, תבינו, כל השאר זה הולוגרמות. כל העולם שמכה אותך, או מתקיף אותך, אפילו עכשיו הלכת והקמת את הרגל. בשמיים היה משפט שהיה צריך שתעקבי את הרגל, או תעקב את הרגל, לא עלינו, לא מדבר עליכם. זה בשמיים, כתוב אצבע, אצבע, הציפורן שלך פתאום נתלשה לך, או נשברה לך, או משהו. זה גזרה שנכתבה במשפט שהיה לך לילה לפני. וכל זה למה? אם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי, היום יש בית משפט, תגידי לי, בגץ, שלוקח חייל שהרג מחבל, או שדובג למחבלים שרוצחים אותך, אתה שותק לו? למה את שותקת, יאנה? למה אתם שותקים? אני רוצה, איזה מכתבים שלחת ל- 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 לכל הזבלים האלה לראשי ממשלה שלך? היית צריכה לכתוב, להגיד לו, אני מוכה. מה זה הבגץ הזה? אני רוצה לדעת מה הולך פה, אני מבין את השכנה, את השכנים הולכים עושים לך הפגנה. זה נקרא בחוקותיו תלכו, אבל אם שתקת, וכולם פה שתקו, אתם לא יכולים להתעלם מהשתיקה של כולם. השתיקה שלכם היא קודם כל הסכמה. שתיים היא הודעה. אתה מסכים שיעשקו פה אנשים, אתה מסכים שאנשים יימקו בכלא על שום חטא שהם עשו, אתה מסכים שכל הצרות פה שהאחים פאור ישלטו פה במנידה, האחים רוטשילד, כל המשפחות האלה, רוקפלרים, יעשו לכם פה סדר חולני חדש, יזריקו לכולכם ואתם שותקים. למה אתם שותקים? למה? אתה צריך להבין שהחשבון שלך הוא עם בורא עולם. אז הוא אומר לך ככה, הוא כותב שם. אתם, תגל נפשי אתכם, לביתי לעשות את כל מצוותיי, להפירכם את בריתי. אתם יודעים מה זה הפרת הברית? זה זרע לבטלה. תגידו לי, נשים שאתם מכירות שלא לוקחות גלולות, שלא לוקחים אמצעי מניעה, אתם מכירים כאלה שלא לוקחות? כי אם הם לא היו לוקחות, היה להם לכל אחת היום 20 ילדים לפחות, או 10. אז מה יש להם? ילד וכלב? זרע לבטלה בכמויות, שכל אחד כזה מוליד שדים ושדות, שבאים איתכם חשבון, את כולנו. זה המכה הגדולה של הדור. מה זה הכל זה בורא עולם? זה ברור שהכל זה בורא עולם, אבל הוא אמר לך, תעשה, ואל תעשה. אם אתה לא עושה את מה שהוא אמר לך, עשה, ועושה את מה שהוא אמר לך, אל תעשה, הפסדת את הכל. זה לא אישי, זה לא יאנה, או רוני, או דוד, או אופרה. זה לא, זה לא אישי. זה מנידה שלמה של אזרחים בקובץ אזרחים, שלא מבינה בכלל, כולל דתיים, כולל חרדים, כולל מי שאת לא רוצה או משתכן רוצה. זה לא שם בכלל. הצרה היא, הצרה האמיתית, היא נמצאת בזה שאתה לא מקיים דברי בורא עולם. זה הכל. זה רק שם נמצא. והוא אומר לך את זה בהכי פשוט שיש. הוא אומר לך, אם אתה לא הולך, תשימו לב, אף אני אעשה זאת לכם. והפקדתי עליכם בעלה. ממה נבלתם? ברחתם מהווירוס שלא קיים? הסגרתם בדלתות? פחדתם מהשוטרים שיראו אותך בלי מסכה? ממה פחד? הוא הביא לך בעלה. שתיבעל, דופקים בדלת בעלה. זה השם עושה. תגיד לה, מה עשיתי? לא הלכת בדרך שלו. עכשיו, אומר לכם, אומר, לקחת גלולות למניעת הריון, את, לא, לא מדבר פה על אף אחד אישית. אתם יודעים כמוני שיש פה מיליונים של נשים או נערות שפקל אצלהם אמצעי מניעה. זאת אומרת, עזבו רגע שהיא לא בתולה,
עזבו רגע שזה בכלל לא תהיה קדשה. קדשה זה אחת שנבעלה ולא התחתנה. לא תהיה קדשה בכל קהל ישראל. זאת אומרת, המצוות כל כך ברורות ופשוטות, כי פה הידרדרנו וירדנו לעומק הקליפה. הוא אומר לך, תראה, אני אעשה לכם, והפקדתי לכם בעילת השחפת, את הקדחת, מה שהיה בחרטעון הזה כלום. מחלות עיניים ומדיבות נפש, כי כולם פה היום, בדיקי, על סמים, על סיגריות, על כל החרה שהם לוקחים היום, זה מבית הבורא. זה הכל הם לוקחים, כי הנפש מדוכדכת. אז לכו תלכו ברחובות, במקומות ציבוריים. אתם תריכו את הג'וינטים שלהם, את הקנאביס, זה לא קנאביס, זה חשיש, זה סמים מסוכנים. למה? זה חלק מהעונש. ואז הוא אומר לך, כי זה מחלות את העיניים, אתה... עכשיו אתה הולך וזורע, עכשיו אתה מקבל, כבר קיבלת תפוז, כולו מרוסס, קיבלת תפוח, אל תאכל, אתה לא יכול לאכול כמעט את רוב הפירות שיש, ורוב הלחמים שמוכרים לך היום, קמח לבן, אורז לבן, אורז מפוצץ ברעל, מפוצץ. כל פעם שאתה מחכה, תכניס עצמך רעל הגוף, הארסן, אורז לך את החיים. זאת אומרת, אתה לא יכול כמעט, והיום מי שמבין קצת בתוך מה שנעשה, לא יכול לאכול שום דבר כמעט. כל מה שאתה נוגע בו, שותה מים מורעלים, הכל מורעל. אתה נשאר באמת היום על פת חרבה. עכשיו, אז אתה מבין, אז אומר לך, וזה מה שקורה, זרעתם לריב זרעכם, אתם לא יכולים לאכול, ואכלו אויביכם. זאת אומרת, היום אם יש למישהו פרדס של פרי טוב, אתה לא זוכה לראות אותו, הסופרים מביאים לך רק את הבררה. זה הכל יוצא ליפן ולהם ריקה ולכל היצורים ששם. האויבים שלך ששונאים אותך, הם אוכלים את הפירות של ארץ ישראל, זאת עובדה. ואז הוא אומר לך, ונתתי פניי בכם, פה אני כבר עובר את חשם, וניגפתם לפני אויביכם, זה ורדו בכם שונאיכם, ונסתם ואין רודף אתכם. היום, השם בחסדיו וברחמיו. בהתחלה נתן הוראה שימותו פה עשרות אלפים. הזעזוע הגדול שפתאום הקדוש ברוך הוא רואה את בניו ובנותיו שהוא גזר לי. הוא גזר לי. רואה אותם נחתכים איברים איברים. הוא מרחם. הוא עצר את זה, ובמקום שיהיו 40, 50 ו-60 אלף הרוגים בימים האלה של אז, הוא עצר. והיא ראה נס אחרי נס, יש שם בנובה ובאלה, לפחות אני תיעדתי 200 ניסים ברורים לכל עין. מה שאספתי מהחומרים שהם פרסמו. היום דיברתי עם ישעיהו, איש רסד. זה אותו אחד, רציתי לעשות איתו סרטון, אבל הוא כבר עשה, אני אעלה את הסרטון הזה עוד פעם, הוא עשה, מישהו כבר חטף את העניין הזה לעלות, אבל זה טוב, תפרסמו את זה. וכמה ניסים הוא עשה? כמה ניסים? הצבא שלך נגדך, ראש הממשלה שלך נגדך, אין שמאל ואין ימין, כולם נגדך. אז למה אתה לא מתעורר? למה אתה לא מבין שהעסק שלך עם בעולם, אתה עכשיו הולך לחגוג חרטת חג שאסור בכלל לחגוג אותו, מכמה סיבות. הראשון, אתה נמצא בספירת העומר. ספירת העומר אומרת ככה, לא מתחתנים, לא מתחתנים שזו המצווה הכי גדולה. למה לא מתחתנים? כי זה לשמח חתן וקלה. זאת אומרת, אם לא מחתנים ולא עושים מוזיקה בבר מצווה, ולא עושים במקומות של ברית מילה, רק נגינה ווקלית של אנשים ששרים בלי מוזיקה. והם מביאים לכם בכל עיר ובכל כיכר ובכל שדה זיקוקים ושמחה עם פטישים במוח וקצף בעיניים וכל החרטות של ועל מוזיקה שדופקת. אסור בתכלית האיסור. איפה כל החרדים בכנסת?
למה לא העברתם את החג השקרי הזה שהוכרז בשבת לקיבינימט? אסור להתחתן בספירת העומר. אסור. אז בשביל מה הם התחתנו? עד ל"ג בעומר אסור. גם בלי מוזיקה אסור. היו מחכים עוד שבועיים, מה קרה? אתם צריכים להבין שאתה לא מוחה, אתה מסכים שיהיו במות בעיר, ואם אתה גם תצא ותלך עם הילדים לשמוע ולראות איזה אייל גולן, אלה כולם שדים מהגיהנום. אתם לא מבינים? כל זמר כזה שמחתיא את הרבים, או כל אחד כזה, זאת אומרת, יכול להיות שיש לו כל עורב או כל ערב, זה לא משנה. עצם העובדה שאתה מקשיב גם כל השירים של היום, זה השארת אותי בדד, לקחת אותי לשם, ואיך אני, אתה צריך, כל השירים של אדם שר, צריכים להיות שירי אהבה לבוראך. זה שהגבר שר לבחורה, והוא עצמו, נגיד, קחו אחד כמו הגולן הזה, אז זאת אומרת, החליף כבר 18 נשים, לא משנה כל מה שהשימו אותו באמצע, אבא שלו, אח שלו, לא משנה מה. זאת אומרת, שהוא לא מק... עכשיו, אז מה הוא מספר לך? שאת בשבילו כל העולם, ואת שומעת את השיר, ואת מתמוגגת. תגיד, אתם עושים צחוק. שירים צריכים לבוא, שירי, כמו דוד, כל אחד צריך להיות פה דוד המלך. תמציא, אלוהי, שיר למעלות. תמציא גם אתה, תמצא שיר למעלות, ותוסיף מעצמך. הכל לבורא עולם. עם מי יש לנו עסק? לא עם בורא עולם? אי אפשר להתעלם מהדבר הזה, תבינו, כל הבעיות יכולות להיפטר בדקה. אם אנשים מתאחדים, קודם כל בינם לבין עצמם, ומתאחדים עם בורא עולם. אבא, הבנתי את הכל, הבנתי את הכל, אני חוזר אליך. הוא אומר, שובה לך, בואו, שובה אליי, שובה אליכם. איך תשובו? איך אני אשוב? שואלים, זה מה שכתוב בהפטרה. איך נשוב? תביאו לבית האוצר מעשרות ופתרתם את כל החיים שלכם ואת כל האבונות שלכם. תביאו, בחנו נינה בזאת. מי שיש את השלושה קופים, עוצם עיניים, סותם אוזניים, סוגר את הפה, לא רוצה לדעת. הנה פתרון של גאולה. לכו תביאו דברים בשם אומרם, תביאו גאולה לעולם. יש פה עכשיו בשידור הזה ובשידור של אתמול ושלשום כל מיני אנשים שמחר תשמעו שהם מעלים שידורים ומעתיקים את כל מה שאמרתי. אבל הם לא יגידו שמעתי, למה הכבוד, הגאווה, מה הבורא אומר, אתה מעכב לי גאולה, אני אעשה לך את כל הצרות שבעולם, אתה לא מבין. שתהיה רב, המזכה הרבים, תהיה מי שאתה רוצה. לא הבאת דברים ממי ששמעת אותם, עיכבת גאולה, אני אבוא איתך חשבון. הדבר היחידי בעולם, בתוך כל ספר התורה, או בספר בתנ"ך, בתוך פרקי אבות, הדבר היחידי שכתוב עליו, שהוא מביא גאולה לעולם, להביא דברים בשם אומרם. דבר פשוט. שמעת מחיים עיקר? אל תצטלצל. לך תגיד, שמעתי מחיים עיקר. אני מחר יעלה פוסט בשמו מה שמעתי, אני אכתוב ממי ששמעתי ומה ששמעתי. אתה אומר, אני אומר לאיתן היקר, תדע, הוא אומר לך, בפשטות, בתוך שבת הגדול, בטח היית בבית כנסת, אומר לך, תשמע, איך אני בוחן אתכם? איך אתם רוצים לחזור אליי בתשובה? תרומות ומעשרות. אל תחשוב עכשיו, אם תחשוב עכשיו רגע, אני מחר לא יישאר לי כסף לגלידה או לשלם את הארנונה, זלזלת בו. תעשו לך, אתה כמו צריך לפעול כמו עיוור, חס וחלילה, לא עיוור, אלא כאחד ש... כמה קיבלתי? 10,000. 1,000 לא שלי, אבא, הנה אני שולף את 1,000, שם במעטפה, מצלצל מחר חיים, הנה המעשרות. וגם שכחתי לפני 3 חודשים, הנה המעשרות של לפני 3 חודשים. שכחתי כל השנה, הנה המעשרות של כל השנה. אתה יודע מה אתה עושה בשמיים? מביא גאולה. אתה לא נתת לחיים כסף, אתה נתת לבורא עולם
את מה ששלו, והוא בזכות זה לוקח אותך חזרה ונותן לך, כמו שהוא מבטיח, את בלי די. תנסו אותו, אומר לך, בחנו נינה בזאת. למה אתה לא מנסה את הבורא? הוא נותן לך צ'אנס לזה, זאת אומרת, תמים, תהיה עם השם אלוקיך, איתו תהיה תמים, עם האנשים אל תהיה תמים. אתה רואה אנשים, מה זה אל תהיה תמים, תמים אנשים? אתה רואה לפעמים איזה באדם תמים. עכשיו, כשרואים באדם תמים, אז היצר הרע, אומר לך, בוא אני אעבוד עליו. כל רוב האנשים שאכלו אותה, זה אנשים תמימים. או שהם ירדו לאיזה טיפשות שהיא לא תמימות. זאת אומרת, אתה אומר, אני הרבה פעמים מקרים שמביאים לי, אומר לו, תגיד, איך נתת למישהו שאתה לא מכיר? אומר לו, היה נחמד, הוא הבטיח לי הבטחות. דירות אנשים הפסידו בשביל התמימות שלהם. זה לא עובד ככה. נכון, עכשיו, אתה, אם אתה בצד השני ורואה איזה בן אדם, נגיד, אתה לך בטעות, מקח טעות, אתה לך משהו ששווה הרבה יותר ממה שהוא מכר לך. אתה צריך לעצור, אילו אדוני. מה שאתה מוכר לי עכשיו ב-1,000 שקל, שווה 10,000. אני לא יכול לקחת ממך את זה. אלא אם כן, הוא אומר לך, תשמע, אני חייב למכור את זה, ואני יודע שאני מוכר את זה בפחות ממחיר השוק, ואין לי ברירה, ורק אחרי שהוא אמר לך, אבל אם הוא מסכן, לא יודע, חובתך להגיד לו. אתה חייב ללכת עם תמים, עם תמתי תמם. זאת אומרת, אם אתה הולך, אם מישהו תמים, תהיה גם אתה איתו תמים. זה שהוא לא יודע ולא מבין, אסור לך. אתה חייב לתת. לא נכון, יאנה, די, אני לא רוצה את התשובות האלה. כסף, הוא לא אמר לב. את יכולה לתת את הלב? בוא נראה אותך תולשת את הלב. תפסיקו כבר עם התשובות המעצמנות האלה. מה זאת אומרת לתת את הלב? מה, לא הבנתי איך את נותנת לב. הקדוש ברוך הוא אמר לך, תן כסף. קחי עכשיו, תכניסי את היד, תתלשי חצי מהלב, תתני אותו. מה זה השטויות שאתם מדברים פה? מה זה לתת אותה לא פחות מכסף? כסף, שמעת? כסף. לא ביד, לא ליד, לא בערך, לא מהצד, מעשרות. את לא עושה את זה, את אין לך גאולה ולא תהיה לך לעולם. אין מה לעשות. בחנונינה בזאת. מה, תורמת כליה כל שבוע? לא הבנתי. מה זה לתת, לתת את, את, את הלב? לא הבנתי את זה בכלל. מה זאת אומרת? הכסף זה כסף לתת לבורא. תרומה, צדקה מצילה אותך ממוות. זה כל כך עמוק הסיפור הזה. תעשי 1,000 מצוות, תקשיבי טוב, או תקשיבו בכלל, 1,000 מצוות. 1,000. כל השבוע תרוצי תעשה. מצווה היחידה, כל המצוות שאת עושה נרשמות לך בבנק החיסכון שלך, שתגיעי ל-120. מצווה שתציל אותך היום ותשפר לך את כל החיים, זה צדקה. 1,000 מצוות, תשמרי שבת על בוריה ועל דקויותיה. תעבירי זקנת הכביש, תלכי לתת ביקור חולים, תביאי מנות לאנשים מסכנים, תעשי מצווה ותאספי 1,000 מצוות. זה לא כמו לתת צדקה. אתם לא מצליחים להפנים את זה. איך אני יודע? צופים פה עכשיו 10 אנשים. מחר יש פה חשבון בנק שבת שבע הצדיקה מעלה ומבקשת. החשבון כבר חודשיים, 3 אנשים רק תורמים. 3-4. זה בחשבון. יש כאלה שבאים בהר ציון, עוד 3-4, עוד 5-6, זהו. מה נסגר איתכם? איפה אתם? זה לא צריך להבין אותי. אני לא הבעיה, אני הצופה. אני הצופה שאומר לך, תשמע, זה הפתרון. ואתה יודע, הפתרון הזה הוא גם נראה בכוונה חשוד. הוא אומר, למה הבן אדם הזה לוחץ עליי לתת צדקה? כאילו זה נראה לך אולי לפעמים זה, אבל זה בדיוק. אם אתה חושד, אתה לא מאמין ברבי, אל תהיה שם. כי ברגע שיש לך ספק, הכנסת את המלאק. המלאק נכנס בחוד המחת. חור קטן של המלאק, יש לי ספק קטן, אולי הוא לא צודק. אולי הוא יעשה משהו לא טוב עם מה שאני נותן. הערעור הזה ב-A
ואחר כך הופך לערעור בעין, הוא העמלק, אתה פתחת לו פתח דק, זה הופך לפתחו של אולם שלם. צריך מאוד להיזהר בדברים האלה. או שאם אתה עולה לשיעור, עולה לשישי, וכל השבוע אנחנו רוצים פה את הגרון ואת הנשמה. וכל זה בשביל להציל עוד בן אדם ועוד בן אדם. מה אנחנו עושים? מזהירים, אומרים לך, אל תאכל מזה, זה מורל. אל תשתה את זה, זה מורל. תשבור, תעשה, תלמוד, תדע מה להגיד. תקרא את החוקים והמשפטים, תחזור לאבא. תחזרי לאבא. אתם צריכים להבין שם זה נמצא. אומר לך, קדושים תהיו. מה זה קדושים תהיו? קדושים זה להיות מובדל. קדוש זה מובדל, זה להיות עברי. אתה כאן, את כאן, כל העולם כולו, מעבר הביידנים, הטראמפים, השוואבים, הזבלות, הרוטשילדים, הרוקפלר, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תראה, אם תלך בחוקותיי, תשיב, אתה לא צריך לפחד. למה, מה אומר לך? תקשיב, הוא נותן לך, זה לא נותן לך רק את העונש, אומר לך קודם כל, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמור ועשיתם אותם, זה כל מה שביקשתי, ונתתי גשמכם בלי כל הריסוסים האלה, בעיתם, שזה גשמי ברכה, ונתנה ארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו, ייתן לך פי כמה, והשיג לכם דיש את בציר, בציר השיג את זרע, ואכלתם לחמכם לסובע, וישבתם לבטח בארצכם, לא יהיו חמאס, לא יהיו כל החמאס האלה, זה תוצרת של אנשים שיצרו אותם, זה גם עובדה ככה בשטח. מי שייצר את החמאס זה צדי קיילמד, זה ראש הממשלה, זה האופוזיציה שלו, זה הלפידים, כל היצורים האלה, כולם זה גוף אחד. ואז ככה, ואז הוא אומר, ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, אתה יכול לשכב, להשאיר את הדלתות פתוחות בלי פלדלת, בלי כלום, לא ייכנס לך אפילו יתוש. תבינו מה זה הבטחה של הבורא. ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבטתי חיה רעה מן הארץ, לא יהיה נחשים, לא יהיה עקיצות, לא יהיה עקרבים, לא יהיה צבועים, לא יהיה חזירי בר, וחרב לא תעבור בזכם, זאת אומרת, חרב זה מלחמה, לא תהיה לכם בארץ מלחמה, ורדפתם, עכשיו אם יש לכם כבר אויבים, ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב, זאת אומרת, אם אתה רק רץ אחריו, לא עשית כלום, הוא נופל אחריך ואתה מוריד לו את הראש. ואז הוא אומר, ורדפו ממכם 50,100, זאת אומרת, תחשבו עכשיו, באים 100 חמאס, אתה עכשיו יושב בבית, 5, אופרה, אליהו, חיים, אילון, 5. אתם רק מסתכלים עליהם, ומתחילים לנוס, ואתם רק הולכים אחריהם, והם עוד יותר רצים, ואתם עוד הולכים, ועוד 50,100. 100 זה הרבה, לא? עכשיו, ואם אתם, יש בעיה יותר גדולה, באים 100. 100 מול 10,000. 100, תראו את המשוואה, מול 10,000, ברבבה זה 10,000. הבטחה של מי, תגידו? זה הבטחה של בורא עולם שטבע אותה בתורת משה, טבע אותה בכל מקום ואתה לא משתמש בה? אתה לא רוצה 5, יבריחו 100? אתה הולך איפה שאתה הולך, מפחדים ממך, לא ייגעו בך, אומר לך, חרב לא תעבור בארצכם, לא יונו אותך, לא ישקרו אותך, לא יפחידו אותך, לא יהיה פה חיות רעות, לא יהיו לך עקיצות, לא יהיו לך בלעם הזגג, כל אלה השם בשנייה משמיד אותם, באלפית שנייה עם עינם, תשכח בכלל שראית אותם. אבל יש לזה חוקים. זה כמו שעכשיו תיכנס לרכב, לאיזשהו רכב, תשים מלאך אחורי ותלחץ פול גז. מה יקרה? תיכנס בקיר מאחוריך. כי צריך לשים, לפי החוק, בהילוך הראשון שנוסע קדימה. אז זאת אומרת, אם אתה שם, או שתשים בניוטרל ותתין פול גז, אז אתה לא עשית כלום, אתה לא תנוע לשום מקום. זאת אומרת, שאתה לא הולך בחוקים של הבורא, זה הכל. הוא אומר לך, כל כך פשוט, שאתה לא צריך פה להיות חכם גדול.
ואז הוא אומר, ופניתי אליכם, והפרתי אתכם, לא אמצא מניע, אישה תביא 3-4 בצ'יק, בלי טיפת חרטלה ובלי כלום, תביא ילדים טובים, יפים, חזקים, מה שאתם רוצים, בנות, הכל יביאו לכם הבית, מלא שמחה כשיש ילדים, מלא שמחה, כל היום שמחה, תחיו, תפסיקו כבר להיות כל היום נרדפים וקורבנות מסכנים. כל הסיפור של כולנו הוא רק עם בורא עולם, שום אחד לא אחר. אין לך סיפור עם חמאס ולא עם ביידן ולא, כל אלה תוצר של בחוקותיי לא תלכו. הבנת את זה? חייך וטוב לך. לא הבנת את זה? תעשה פה עוד כל מיני שפגטים וגלגלונים והקפצות ותקפוץ ותרצה ותישאר כל הזמן באותו מקום. אתם ראיתם את הגלגל הזה שיש בתוכו שפן או עכבר, והעכבר נותן גז, נותן גז, רץ, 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 הוא קם בבוקר, נכנס לגלגל, ומה קורה איתו? נשאר במקום. זה בערך מה שקורה לכל האנשים שסביבנו. כולם רצים בגלגלת. כולם רצים ונשארים באותו מקום. ואני אומר את הדברים האלה לא בשביל לרדת על מישהו חס וחלילה וחס. אני אומר את זה בשביל שאנשים יתעוררו על עצמם. הם נמצאים בתרדמת קשה. הם לא מבינים בכלל מה קורה פה. הם לא רואים את הסכנה הגדולה שמרחפת על הראש של כולנו. יש להם פה תוכניות, הם מפרסמים אותם. אתם חייבים לקרוא את התוכניות, לראות מה הם עשו לכם במשך ה-4-5 שנים האחרונות. איך הם הזריקו ל6 מיליון איש. איך הם פוצצו מכות חרדים על כלום. איך הם שונאים את הבורא. איך הם נלחמים באקלים, איך הם מרססים אותך כמו ג'וקים. איך הם מרעילים לך את המים, את הירקות, את הפירות. הם הופכים אותך לסוכרתי וחולה לב ושבץ מוחי. ומה שאתה לא רוצה הם עושים ממך. למה? אתה מורעל קבוע. ואתה רואה את היצור הזה, אתה אומר מלך ישראל, הביוב שהורג אותך. אנשים מגינים עליו. אתם מבינים את העקמת המוחית, את הטרפת שאתה נמצא בה? לא מבין את זה, איך אתם לא רואים? כאילו, אתה שואל, אומר, שלמה מלך אומר, יוסיף דעת, יוסיף מחוב. אז תראה, אנשים לא רוצים, אין להם כוח לכאבים, לא רוצים לדעת, זה בערך מה שקורה. לא רוצים לדעת. אבל מה אתה לא רוצה לדעת? אומר לך, תשמע, לך בחוקות הבורא, פתרת את כל הבעיות שלך. כל הבעיות שלך נפתרו. אז לכן, זה נורא פשוט, כי זה התורה, היא לא מדבר, אתה לא צריך פה רשי, אתה לא צריך את כל החכמים שיפרשו לך מה שכתוב. הוא אומר לך, רדפו מכם 5 100, 100 מכם רבבה. אתם תרדפו ונפלו וכן לפניכם לחרב, זאת אומרת, אתה יכול להוריד לו את הראש אחד אחרי השני. ואין אויבים. ואומר, הפרתי אתכם והרבתי אתכם וקימותי את בריתי אתכם. אתם יודעים אם יש לכם שותפות? עם בורא עולם. אתם יודעים מי זה בורא עולם בכלל? יש לך תפיסה? יש לך? למישהו פה יש תפיסה מי זה ומה זה בורא עולם? יש לך, אתה ניסית פעם לדמיין אותו? זה שברא עלה אחד קטן ברוח, עלה. שאם תיקח 200 שנה מהחיים של 200 חכמים, לא תבינו את החוכמה שגלומה בעלה יבש, עכשיו היה ירוק, איך הוא גדל, איך הוא צמח, איך הוא נפל. לא תבין את זה לעולם. זאת אומרת, זה שעושה אין סוף של עלים, אין סוף של חיות, זה שברא את השמיים, את הארץ, את כל הרמסים, שאין להם מספר, ודואג לקלקל כל אחד ואחד מהביצה של הקינה, עד הפיל הכי ענק. דואג שיהיה לו אוכל, דואג שלך יהיה אוכל. הוא דואג לך ולי ולכולנו. אז זאת אומרת, ואיך הוא עושה את זה? חשבת, אתה ננסה 5 ילדים להכיל, תראה איך אתה מתחרפן. אבל להכיל 5 מיליארד, 10 מיליארד, ולא 5 מיליארד באנשים. רק 5 או אין סוף של נמלים להכיל אותם. והכל מדויק. מדויק על הנמלה. הרי אחד הסיפורים של הבעל שם טוב, הוא בכלל הביא סיפור מעניין, כי לא, זה דבר ידוע, אבל אני רק אומר אותו, שתבין רגע משהו.
אומר הבעל שם טוב לאחד מתלמידיו, אתה רואה פה עכשיו ירד עלי יבש אף ברוח, לך בבקשה תרים את העלי. עומדים כל התלמידים, מה הבעל שם טוב אומר? לך תרים עלי יבש כזה שאף ברוח. אומר, עכשיו, הוא קיבל ראייה מיוחדת. אומר הבעל שם טוב, אחרי שהתלמידים שואלים אותו, מה שלחת אותו להרים עלי? הוא אומר, מתחת העלי, הייתה נמלה שסחבה איזה גרגיר, ופתאום מסלה נפל עליה, והיא זעקה לבורא עולם, אבא, למה? תציל אותי. תציל אותי. את הזעקה שנשמע מקצה העולם בשם שמע, שלח לבעל שם טוב את ההודעה. אתה ליד המסכנה הזאת, תרים בבקשה, תעלה, שהיא תוכל להמשיך את הדרך שלה. זאת אומרת, אתה חייב להבין, אין לך מושג, לא תחיה מיליארד שנה, לא תבין, אחד חלקי אין סוף של מיליארדים, מה זה בורא עולם. פלא פלאים, אבל הפלא פלאים הזה אוהב מכל מה שהוא ברא בעולם אותך ואותך. אז הוא אוהב אותך. אז תגיד לי, אתה לא כיף לך או כיף לך, או בכלל לחשוב, אין לך צמרמורת של עונג בגוף שמי שאוהב אותך הכי בעולם זה בורא עולם שהוא כל העולם? לא מבין את זה בכלל. אתה צריך ללכת לשיר אבא תודה. את חייבת ללכת אבא תודה, תודה, תודה. בכל מקום שאתה הולך תגיד תודה. גם קיבלת עכשיו מכה, תגיד תודה. תפסיקו לקטר, תפסיקו לדבר. למה עשו לי וככה עשו לי ותמה וכמה ולמה ומתי. די. אבא שלך זה מלך מלכי המלכים. אבא שלך ואבא שלך. ובשביל לקלוט, להבין ולדעת, שכל הבעיות שיש לך, זה לא שעכשיו תטוס לדובאי או לקפריסין ותקנה וילה ב-100,000 שקל. זה לא ייתן לך כלום בחיים. כי כשאבא ייתן לך ליטוף, אתה תתמלא בעונג שאין לו תחליף עם כל מה שאתה מכיר. כי מי שמחפש את החומר, חומר זה אותיות מרוח. אתה צריך להיות קודם כל לחיות עם הרוח. אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו, לא בכוח השם, לא בכוח. כי אם ברוח, אם ברוחי, אני בראתי את העולם הזה בדיבור, במאמר. ואני אציל אותו בדיבור, במאמר. אבל הוא אומר לך, תעשה רק את מה שהוא אמר לך לעשות. נוסחאות פשוטות, שמור שבת. תגידו, תעזבו את כל הטלפונים, את כל המסכים, את כל מה שאתה חושב שמענג אותך או מענה אותך. שב שבת, שקט, שלווה. תהיה עם הילדים, תראה איך הם גודלים, תשמע מה הם למדו בישיבה, תשמע איתם דברי תורה. תחשבו, ראיתם פעם ילד בן שנתיים מדקלם שמה ישראל. יש לך יותר מרגש מזה. אתה בשנייה תהיה, לא יודע משתי, אתה הופך ל... אבל תבינו שזה ככה. כל הדברים הכי טובים שאדם יכול לשאוף להם, נמצאים בעבודת הבורא. והוא משלם מיד, הוא לא מעכב. הוא נותן לרשע כסחרו ולצדיק כסחרו, למרות שזה לא נראה לך. אתה אומר הרשע וטוב לו והצדיק רע לו. הרע שיש לצדיק הוא בגלל הטוב שיש לרשע. למה? כי אנחנו כולם אחד, עם אחד. וכשיגיע הגאולה, רגע הגאולה, כבר תתבטא לקנאה. ולכן כשבימי משיח לא תהיה קנאה. למה לא תהיה קינה? כי היום אחד הדברים אומרים שלמה הוא, למה לא אני? למה הוא, למה היא, למה זה? ככה זה עובד.
אז הוא אומר, אני מבטל לכם את היצר הרע. זאת אומרת, הקינה כבר לא קיימת. ממה יש לך לקנות? ממה יש לך לקנות? אנשים היום, כל מה שמציק להם, הרי מה אומר אמן? אומר, רק אחד, אחד, אומר לי, כאילו, אחד, יש לו את כל העולם. הבנים שלו שולטים על כל המלכויות של אחשוורוש. יש לו כסף, יש לו ילדים בלי מספר. יש לו מה שהוא רוצה. מושל. בן אדם, איך שהוא הולך, כולם משתחווים לו. אבל רק כל זה שקיבלת לא שווה לי. כל זה לא שווה לי. אתה מבין מה הולך פה? זה מה שקרה לאדם הראשון. שהוא בעצם, אמן זה מהאותיות אמן העץ, אמין העץ, הוא שואל אותו. הוא אומר, תשמע, כך פה, תחשבו רגע, אתה עכשיו האדם הראשון, את האדם הראשון, את חווה, והוא אדם. הוא אומר לך, תשמע, מעמיד אותך מול, נשארה פעם, נגיד, איזה מרחב אינסופי, נגיד, שאתה רואה בו מעיינות, עצי פרי, מכל הסוגים והמינים שקיימים. זאת אומרת, העץ פרי, זה לא מה שאתם חושבים שהפרי. הפרי מגיע לך מקורר, מקולף, חתוך, מהעץ עצמו. רצית חליפה של ארמני, או של ג'ורג'יה, או של... העץ הביא לך חליפה. הוא אומר לך, תשמע, כל העולם, תקשיב טוב, כל העולם פרוס לפניך. יש עץ חיים. מותר לך לאכול נצח חיים, לך, אני אוהב אותך, תחיה לנצח, לך תאכל, לך תשתה עכשיו מהעץ החיים, תאכל, תחיה לנצח, לא תראה בחיים שלך, לא מחלה, לא מוות, לא כלום. כך תאכל מכל עצי הגן. עץ אחד, אחד בלבד, אל תיגע בו. מה עושה האדם? מכל הגן, מכל המרחב האין הסופי הזה, הוא הולך לעץ האחד. כל זה לא שווה לי. בשביל זה הקדוש ברוך הוא אומר, כל זה לא שווה לך. אז אני מוריד לך, מוציא אותך מהעולם. הרי נתתי לך את הכל. אז איזה מין סוג של כפוי טובה אתה? הרי אם אמרתי לך, אל תיגע בזה, אני יודע למה אל תיגע בזה. אל תיגע בזה כי זה יכשיל אותך. מה אתה צריך את זה? לך, יש לך עץ החיים. לחיה וחיית לעולם. לך תהנה, כל כך הרבה עצים, כל כך הרבה פירות, מה שאתה רוצה יש לך. אז למה אתה רוצה רק את העץ הזה שאמרתי לך לא? זאת אומרת, כי אתה בעצם עושה פה את כל העבירות בעבירה אחת. אתה קודם כל, זה עבודת אלילים, כי אתה מאמין שיש רשות אחרת. הרי יש רק רשות אחת, היא אמרה לך, אל תיגע. זה שהיום את הולכת חשופה ברחוב, הוא אמר לך, תלכי צנועה. אז זאת אומרת, כשאת לא הולכת צנועה, את לא מאמינה שהוא קיים. את לא מאמינה שהוא קיים, זהו, פתחתי איתו חשבון, הבור, כמה שתתרחקת ממנו יותר, הבור נהיה יותר עמוק. אתה לא יכול ללכת, את לא יכולה ללכת משם. אמר לך, לא תגנוב. מה זה לא תגנוב? זה לא רק נכנסת איזה חנות או לאיזה גנבת. לא, לא לגנוב, זה לא לגנוב גם דעת. זה לא לגנוב רעיונות, זה לא לגנוב זכויות יוצרים, זה לא לגנוב. מישהו כתב שיר, אתה רוצה לזה? אתה אומר לו, שמע, כמה מגיע לך? אני רוצה להשתמש בשיר שלך. כך, תשלם לו, ככה השם רוצה. למה לגנוב? שמעת רעיון ממישהו? מה אתה גונב לו את הרעיון? הגניבה היא מתפרסת על המון המון תתי סעיפים חוץ מגניבה פיזית. אותו דבר בכל דבר אחר שאתה עושה. למה ללכת עקום? נתן לך רק עץ אחד, אל תיגע בו. נתן לך הכל. אנשים ימחזרו את החטא הזה. אז הוא אומר לך, תשמע, כשאתה עושה את החטא הזה, אתה קודם כל עושה עבודה זרה. כי אתה בעצם מאמין שיש מישהו שנתן לך או לך רשות לעשות ההפך ממני, מההוראה שלי. זאת אומרת, אתה באותו רגע מאמין שיש ישות אחרת. רוב האנשים היום, כשקורה להם משהו, אז הם מאשימים את המשהו. נגיד מישהו נפל מאיזשהו, לא עלינו, נפל מאיזה זה. אז הוא אומר, שמע, לא שמו בדיוק את המעקה ולא זה, והוא נפל. לא. בורא עולם שלח את השטן שיפיל אותך שם, כי ככה הוכרז בשמיים. אין מקריות. אתה צריך להיזהר ונשמרת מאוד לנפשותיכם.
כשאתה נשמר לנפש, שומר עליה, מופקדת בידך הנפש. הנפש בידך, אתה לא יכול לקפוץ לכביש. אתה חייב להיזהר. את חייבת להיזהר. עכשיו, גם על אותו משקל, אסור לך לעשות דברים שהוא אמר לך שאסור. זאת אומרת, אין פה ישות או רשות אחרת. אין. אז אם אין עוד ישות או עוד רשות, אז למה אתה עושה על דעת עצמך? אמרו לך, תהי צנועה? תהי צנועה. אמרו לך, תעשה ברית מילה? תעשה ברית מילה. אמרו לך, אסור זרע לבטלה? אל תוציא זרע לבטלה. אמרו, אמצעי מניעה? תזרוק אותם. אמרו לך, אל תלכי חשוף. כל הדברים האלה, זה כאילו יש פה עוד רשות אחרת. ואין, זהו שאין. ברגע שאתה עושה כנגד רצונו, לא הולך בחוק שלו. איפלת את הכל. אם איפלת את הכל, אז מה אתה רוצה ממנו? זה הכל תוצאה של חוק שעברת עליו. אם אתה עכשיו עברנו חוק, יכול להיות במערכת בלמים של הרכב שלך. אם אתה לא תלחץ על הבלם ותלחץ לעומת זאת, זה חוק. תלחץ על הבלם זה לעצור. תלחץ על הגז, ייסע. אם אתה תלחץ רק על הגז, אתה לא שמרת את החוק של המהנדס של הרכב. אותו דבר בכל דבר אחר. אם אתה תכניס מלח לעוגה מתוקה, אז כולם יקיעו את העוגה הזאת. זאת אומרת, המלח בכמות. אתה מבין שזה חוקים, זה חוקיות. למה אתה מכניס מלח לעוגה מתוקה? למה אתה מכניס מלח למים? אני לוקח את זה בפשט, כמשל, אז הוא אומר לך, תראה, העסק שלך זה איתו. אז לקח לך 6,000 שנה להבין, אז עכשיו תבין. זה זמן גאולה. וכל מה, מה הוא רוצה לך? הוא אומר, עכשיו תבין. לא, תגיד, היית סתום. הוא אומר לך, תראה, וישיבו אותי אבות על בנים. זאת אומרת, אני כבר לא יאשים אותך היום אבות אכלו בוסר, ושני בנים תיקנה. זאת אומרת, האבא יבוא להגיד, תשמע, אני הכנסתי טלוויזיה הביתה, אז מה אתה רוצה שיהיה בטלוויזיה? הבן יראה זימה, יראה את זה. אז הוא הכניס את הבוסר, אבל אלה כבר משלמים את המחיר, והנכד עוד יותר את המחיר, והנין עוד יותר, וזה מה שקורה לך היום. ילדי מסכים. הוא אומר לך דבר ראשון, אלוהים מסכה לא תעשה לך. זאת אומרת, אלוהים מסכה, זה ככה אומר הקדושים, תתבדל, תצא מהמסכים, תצא הזמן, זה הדבר הכי יקר שלך. אתה לא יכול לתקתק בתיק ותק, בתיק ותוק. אם אתה נכנס לתיק ותוק ולומד דבר תורה, או שעכשיו ישבת במקום לראות איזשהו משהו מחורטט בתוך אלה, וישבת והקשבת כנגד כל הסיכויים בשתיים בלילה, ושמעת דברי תוכחה ודברי תורה ודברי זה, והסכמת איתם והבלקת איתם, הרי לך עשית מצווה, ואתה אומר, אני מחר משנה או משנה את הדרך. ברגע שאתה מקבל על עצמך ערעור תשובה, ערעור. אם מישהו עכשיו שמע את מה ששמעתי, אמרתי, והוא לא כל כך מהר מוכן מחר להיות צנוע או להיות צנוע, אבל יש לו ערעור, הוא אומר, תשמע, אולי הבחור הזה שמדבר הוא צודק, אז אולי אני באמת יצמצם קצת במחשופים, אולי בעצם כדאי לי. היה לה ערעור? היה לו ערעור? הוא ניצל מגיהנום. הצלתי אותו מגיהנום, והוא הציל את עצמו מגיהנום, וזה עוד נשמה שיכולה להינצל ולעשות תשובה. יצא שכרנו ודיינו. כאילו, מה שאנחנו אומרים פה היום, או שמדברים בכלל, להבין. תזכרו, כל מה שאתה רוצה או חייב לעשות, זה לרצות את אביך שבשמיים, או את אביך שבשמיים. מה זה בשמיים? הוא בתוך המים שאתה שותה, הוא בכל מקום. אתה עצמך עשוי ממים, אז הוא נמצא בתוכך ממש. אתה, כן, ואת, שאת עברייה, את נקראת חלק אלוקה ממעל ממש. אתם יודעים מה זה חלק אלוקה ממעל ממש? אז אנחנו צריכים להיות באנשים
אנשים שגונבים אוכל, כי אין להם מה לאכול, יש עליהם מידת דין, אבל פחותה, ונותנים להקל בהם בבית הדין של מעלה. כי הוא יצטרך להחזיר את הגניבה הזאת בסופו של דבר. ואפילו יצטרך לחזור בגלגול בשביל להחזיר את הגניבה. אבל הוא לא היה חייב לגנוב את האוכל. אפילו שהבטת שלו הציקה לו, היה מבקש בתחנונים, אני בטוח שכל אחד היה נותן לו, או משאיל לו לפחות. הוא לא היה צריך להיכנס לגניבה. פה במשפטי סדום, מי שבאמת לוקח אוכל, מענישים אותו בחומרה. כי אין להם פה לב, אין להם כולם פה אבנים. כל מערכות המשפט פה רקובה, סדום ועמורה. אתם לא יודעים כמה. אבל זה חלק מתוצאה של פשעי העם הזה. העם הזה פושע, אין מה לעשות. והחשבון שלו זה עם בורא עולם. אנחנו לא באים חס וחלילה לקטריג. אנחנו לא באים חס וחלילה לקחת אותך לחושך, להפך. אם אתה או את מבינים את כל מה שדיברנו פה בשיעור, ומבינים את הכוח של ראש חודש אייר, ומבינים שמי שמדבר איתכם זה כמו שאנשים להבדיל אלפי הבדלות, הולכים לאיזשהו רופא, והוא אומר להם, תראו, בשביל להציל אותם מהמחלה הזאת, אתה חייב את התרופה הזאת, אתה לוקח טיפה מהתרופה, היא מרה ובא לך להקיא. אז, אבל הוא אומר לך, תשמע, אתה רוצה להתרפא, אז תיקח את הגלולה המרה, אין מה לעשות. אתה חייב, בשביל שלא לסבול, לעשות את הדברים האלה, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים יותר לסבול. עכשיו, לא רוצה יותר לסבול, אז אתה לוקח את הדברים ואומר ככה, אני עכשיו אשלם את התשלום הזה, זאת אומרת, אני אשתה מהכוס תרעילה הזה, או מהכוס תרופה הזאת, ואציל את החיים שלי. וחייבים לעשות שינוי מאוד מאוד משמעותי בקו המחשבה. תשימו בצד את כל מה שאתם מכירים ורגילים ומורגלים. עכשיו זה שנה חדשה, זה ראש חודש חודשים מולכם, זה ראש חודש של המלכים. זאת אומרת, במלכים, וכל הבריאה משתנה עכשיו. בחודש ניסן ואייר הכל משתנה. אז תתנו לעצמכם את החופש הפנימי שלכם לעשות ולייצר עולם פנימי חדש. ובעולם הפנימי החדש, כל מה שלא עשיתם עד היום, תקפידו לעשות כרגע. ולא באתי כאן, תראו, אני נמצא באיזשהו מקום, אתם באיזשהו מקום. ואם השם זימן בינך לביני או בינך להקשיב ולשמוע ולדעת, זאת אומרת, אנחנו פה באנו להציל, אנחנו פה באנו לשמח, אנחנו לא באנו חס וחלילה לפגוע באף אדם. אנחנו חייבים לעלות על הבמה את מה שלא טוב, כי זה מעובב, ולהגיד זה לא טוב, אם בחוקותיי תלכו, אבא, אנחנו הולכים בחוק שלך, ורוצים לפרוע את ההבטחות שלך. חזק עליכם שהבורא יפרע לכם את כל החוב. והוא גם לא רק זה, אומר לך, תשמע, אתה תאסר בשביל שתתאשר. את תאסרי שיהיה לך טוב בעולם. צדקה תציל ממוות. אתם צריכים להבין בדבר קטן, שאתה כל כך, הרי אחת הבעיות הגדולות שלך או שלך, אתה אומר, אין לי לגמור את החודש. איך שאמרת את זה, אין לך על פי את האמונה בבורא עולם. אני אסביר לכם למה. האדם יורד לו שפע כל רגע. כל רגע יורד לך שפע. עכשיו שימו לב מה קורה. אתה נקרא כלי. כלי, אתה אומר, פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חרץ. ככה. עכשיו, אתה כלי של צידור של שפע. כתוב, מסביע לכל חי רצון, אל תגיד רצון, אלא לכל חי צינור. אתה צינור של שפע. צינור ומיד זה נוצר. תראות, רצון נוצר לצינור. את או אתה צינור של שפע.
אתה קיבלת עכשיו מלא זהב, נגיד, יאלו, מיועד, זהב. עכשיו, מה קורה? תתחיל לשחרר, תקח את הזהב הזה, זה שפע, תתחיל לתת. מה הדבר הכי טוב לעשות? לתת צדקה. אתה רואה את המסכן הזה, הוא עכשיו צריך בית? כך. את צריכה זה? כך, קחי. אתה צריך עכשיו להציל אנשים? כך. כשאתה מוריק את הכלי מחר, הוא מתמלא לך בעוד יותר זהב, מגדיל לך את הכלי. עכשיו, מה אתה עושה? קיבלת, זה מה שרוב 99.9 מהאנשים עושים, קיבלו, לוקחים את זה קרוב לחזה, עושים ככה, לא פותחים את הכלי, זהו, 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 קיבלתי פה, אני עכשיו את זה, שם בתוכנית חיסכון לעוד 20 שנה, מי אמר לך שתחי עוד שעה, אבל הוא ישים ל-20 שנה. אתה לא מאמין בבורא, תשחרר מהכלי והשם ימלא לך את הכלי, תשחררי, ימלא לך, תנסו, אומר לך הבורא, בחנוני נא בזאת, שום מצווה הוא לא אומר לך תבחן אותי, בזאת, ויותר מזה, בזה, במצווה הזאת, אתה שב בתשובה מלאה לבורא עולם, מה יותר טוב מזה? אומר לך תבחן אותי, תנסה אותי, אין לך עכשיו כסף, אתה לחוץ, זה לא שלך, אתה גונב. 10,000 שקל, עכשיו שאומרים לך, אין לי איך לגמור את החודש. אתה נמצא במצב שאתה לא מתוכנן, אתה לא חייב לקנות דברים שאתה לא חייב. זאת אומרת, אתה יכול לעשות, גם הברכה שתבוא אליך, יכולה להרוויח, נגיד, את אותם 10,000 שקל, אבל פתאום אתה תמצא את מה שהיה עולה לך 2,000, ב-100 שקל. כבר הרווחת 2,000 שקל, על 1,000 שנתת מ-10. אם רצית משהו, אני ראיתי את זה גם בחיים עצמם. זה ככה עובד. ככה זה עובד. תשאלו, תנסו, הוא אומר לך בחנון, זאת אומרת, לא חיים אומר. בורא עולם אומר באמצעות ספר תורה, באמצעות התנ"ך. אז מה יש לכם? למה מחכים? קום, צא, תתחיל לפעול. מה יש לך לעשות? מה יש לך להפסיד? אל תחזיק את הכלי קרוב אליך, תשחרר, תיתן, תיתן באהבה. מישהו ביקש לך צדקה, תוציא, תן, הנה אותתי. תבוא בשמחה לבורא עולם. תגיד לו, אני הגעתי בסוף היום ולא נשארתי עם שקל. יש לי ביטחון עצום, אני לא חוסך למחר, אני לא חוסך למחרתיים. אני כרגע, ברגע הזה חי. וברגע הזה אני אעשה עוד צדקה ועוד צדקה. אתה לא יכול ללכת לישון בלי שעשית צדקה, כי יש עכשיו בדקה הזאת מישהו שחסר לו. לך תחפש אותו. תרוויח חיים שלמים. תרוויח חיים שלמים. אז לכן, כשאנחנו נמצאים בתקופה הזאת, בעת הזאת, הוא אומר לך, תראה, החשבון שלך זה לא חמאס, לא איראן, לא הביוב, לא מחמוד ברח ולא מצרים. כי הוא נותן לך פה הבטחה. אתה הולך בחוקים שלי, אתם לא צריכים הרבה. 100 איש, הולכים עם התפילים, באים 10,000 עם טנקים, עם טילים, רק רואים אותך, עושים אחור הפנה, פול גז מתחילים לטוס, אבל הם לא הצליחו לברוח ממך, אתה תלך ותשיג אותם, ותוריד להם אחד אחד את הראש. זה הבטחה. אז ממה אתה מפחד? ממה את מפחדת? למה אנחנו צריכים לפחד בכלל? לך תעשה את מה שחכם אומר לך לעשות. איזה עשיר שמח בחלקו. אתם יודעים מה העומק של שמח בחלקו? אנשים חושבים, מי הוא העשיר השמח בחלקו? שיש לך את מה שאתה צריך. אביא לכם חידוש, זה לא שם בכלל. השמח בחלקו זה מי ששמח בחלקו של האחר. שהוא יש לו, של השכן יש לו מרצדס ויש לו וילה, ויש לו דשא אחלה ירוק וילדים טובים. אתה או את תשמחי בחלקו, אז אתה עשיר.
הבנתם? השמח בחלקו של האחר. זה השיר האמיתי. כשאין לך, כי מי שיש לו חוסר בלב, קנאה, למה יש לי? למה לי אין? למה יש לו אותו חדש? למה אני לא שמח במה שיש לו? כאילו זה שלי. אתה בלב שלך שמח, אתה לא צריך לעשות עין רע ולא כלום. אתה אומר, איזה כיף לשכן, לשכנה, לחבר שקיבל ירושה. איזה כיף אמיתי, אני באמת שמח. יורד לך אושר, אושר זה עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. שומרים לך על כל חלקי הגוף שלך שלא יכאב לך לעולם. רק מזה שאתה יכול להגיע לדרגה של להיות שמח בלראות מישהו אחר שטוב לו. ואז אתה עשיר. והשם יעשיר אותך. כי הוא אוהב אנשים כאלה, הוא אוהב אנשים שאוהבים את בריאותיו. אתה לא צריך לחשוב על ההוא, למה ולמה. תגיד, השם נתן לך עכשיו פיטה, נתן לך חומוס, אכלת, שתית, סבבה לך, לא כאב לך כלום, יכולת לבלוע, לא גירד לך כלום, לא עצירות, לא שלשול, אכלת, סבעת, וברכת. מה הבן אדם צריך, מה עם החיים בתכלס? תראה מה שלמה המלך אומר לך בקהלת. היה לו הכל, אמר לי, כל ירושלים הייתה שלי, היו לי עבדים ושפחות ושדים ושדות, היה לי מכל העולם, שלטתי בעליונים ובתחתונים, ואני אומר לכם, שלמה המלך אומר לכם, הכל אבל אבלים, מה יש לו לאדם? לא לוקח איתו שום דבר, לא לוקח איתו שום דבר, תבינו, אתה לא לוקח איתך פה אפילו לא מחשבות, אתה לא לוקח כלום. אתה צריך להבין, אנחנו חייבים להבין, ליהודי יש מטרה, יהודי הוא, ב-A הוא יהודי בעין, יש לך ייעוד. הייעוד שלך זה לא לשבת בשווקים, בקן יוון, להסתובב עם סקיות, ללכת למספרה, לעשות גוונים, ולשלוח את הבן שלך לצבא שימות. לא, זה לא הייעוד שלך. ולא להצביע לביוב, ולא להצביע לבחירות לכנסת, ולא לממשלה. כי זה לא שייך לבורא עולם. אתה לא שייך לה. אתה שייך למקום של מלכות. מקום מאוד מאוד גבוה. וכשאתה בא ועושה מצווה, תעשו אותה בידור. למה לזה? כך אתה, העסק שלך עם בורא עולם. אתה חושב שהוא לא רואה אותך, לא מצלם אותך. נכון שיש מקרים שמקטרגים עליך, אבל זה קשור לגלגולים אחרים. אתה תמיד אצל בורא עולם אתה תתקן. מה אכפת לך? תעשה כתוב בעיניו. אומר לך, תשמע, אתה בא אליו, זה הברית. אומר לך, קראתי איתך, עשיתי איתך הסכם. תגיד לו, אבא, אני מיליתי? הולכים בודקים בשמיים, וואלה, מילה. מילה את זה, מילה את זה. הניח תפילים, אמר תפילות, עשה, נתן צדקות. אומרים, מגיע לו. אין לך חותמת, עשה, הכל חופשי לך. חופשי חודשי מה שאתה רוצה. עשית עסק עם בורא עולם. אז מה, אתה הולך לכופף את בורא עולם אליך לתאוות שלך? לא, אני רוצה את מה שאתה לא רוצה. אומר לך, בבקשה, לך תעשה. אבל יש לך מחיר, פנקס פתוח, והיד רושמת. חכם עדיף על נביא, אני אומר לחיים. נביא אומר שחכם עדיף על נביא, פסקו כל חזק. למה הוא עדיף על נביא? כי חכם רואה את הנולד. זאת אומרת, נביא צריך לפרש את הנולד. חכם רואה אותו. רואה אותו תוך שנייה. נביא צריך להיכנס להורים ותומים, לחשוב, לדעת אם הנבואה שלו נכונה. דיברנו על זה בעבר. הנה, עכשיו אומר לך, תראה, מה שהוא כתב פה בדברים זה דבר. תראה זה יופי. נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך בתיתך לו. מה כתוב במשפט הזה? יש אנשים נותנים צדקה, אבל כואב להם. זה לא צדקה אמיתית. צדקה אמיתית. יש כמה סוגים בנותני צדקה.
זה גם פרקי אבות מתעכבים על זה. הוא אומר שאחרים ייתנו ואני לא אתן, שאני אתן ואחרים לא ייתנו. זאת אומרת, הוא גם מפרש מה זה נותן, כאילו הם נותני צדקה. אבל נותן צדקה, הרבה אחד שמה, שלי, שלי, שלך, שלך. זאת אומרת, זה אומרים, זה עם הארץ, מה, אתה דפוק? זה לא עם ישראל. אתה צריך להיות, מה זה שלי, שלי, שלך, שלך? הרבה אחד שמה, אני, אומר רבי חנינה בן דוסה, כל העולם הוא מחזיק. אומר לו, תראה, מה יש לו לרבי? אומר לו, מה יש לו לרבי חנינה? כף חרובים משבת לשבת. והוא מחזיק עם זה את כל העולם. זאת אומרת, כף חרובים משבת לשבת. אומר לך, תחיה בהרגשה שיש לך. יש, היינו השבוע בהזכרה של הרבנית פיש, אשתו של הצדיק. שמעו סיפור קטן. אז באו אנשים וסיפרו כל אחד על דברים שהיו אצלה בבית. ותראו איזו התנהלות והתנהגות. היא מסכנה, היה לה במטבח, שם אתם יודעים, זה ככל הפשוטים בזה. היה לה אנשים שתרמו דירות, דירות לאברכים. היו ידועים מאוד בכל התרומות שהם הצליחו לאסוף, נתנו לתלמידי חכמים. אז היא מסכנה כאישה, היה לה ארון ברזל, מספר את זה מישהו שהיה בן בית שם. אז היא ביקשה ממנו, אמרת שמה, ארון החליד, הרגל של הזה החליד. אז היא לא היה לה נוח עם הארון הזה כבר. אז היא הלכה וביקשה מאותו בן אדם שהוא בן בית שם, תלך תדבר, שידבר, תדבר עם בעלי, שיחליף לי את הארון הזה. לא נעים לי כבר מישהו עקוב, זה הולך ליפול. אז הולך לרב פיש, אברהם פיש, ואומר לו, הגברת אמרה לי ככה, שבוא תחליף לה את הארון. אז הוא אומר, כמה עולה הארון? אז הוא אומר לו, 300 שקל. אז הוא אומר לו, תראו מה התשובה שלו. תגיד לה שתחכה עוד קצת, כי אני, אתה יודע כמה אנשים אני נותן להם צדקות, נותן להם אוכל ב-300 שקל. זאת אומרת, זה צריכים להבין חשיבה של צדיק. אתה צריך, אתה חייב להעתיק את הדברים האלה לעצמך, לראות את האחר, לראות מה אתה מסוגל, אם הלכת לישון ורווחת כסף ולא חילקת אותו עד הערב לצדקה, הפסדת את כל העולמות. כל העולמות שלך. אתה שומר למחר, אתה שומר לילד, אתה לא סומך על בורא עולם. אל תשמור. פעם היה פה, לפני 30 שנה, לקחת 1,000 שקל, 100,000 שקל, מיליון שקל. קמת יום אחד בבוקר, חשבת שיש לך מיליון שקל. את האינפלציה. הודיעו בחדשות, שלושה, לקחו לך את כל האפסים מהמיליון. זאת אומרת, נשארת עם שקל, היה לך מיליון שקל? נשארת עם שקל. זה היה פה בארץ ולא לפני 1,000 שנה, לפני 30-40 שנה. אז אתה צריך להבין את זה. אני יכול לחסור. פתאום אין כלום. למי חסכת? למה לא נהנית מהכסף? ליהנות מהכסף זה לא שקנית והחלפת את הרכב, או קנית עוד צלחת עם פס זהב. ממש לא. נהנית מהכסף, נתת צדקות. אין לך או לך שום דבר יותר טוב בעולם לעשות חוץ מלתת צדקה. תחשבו עכשיו איזה מישהו הולך לא עלינו, איזה גוי, או אפילו פה לא משנה מי, ואומרים לו, תשמע, נשאר לך שבוע לחיות. יש לך מחלה, הגידול הזה ממהיר, שבוע לחיות גג. אם יש לך שכל בראש, מה אתה הולך לעשות בשלושה ימים האלה שבוע? מה אתה הולך לעשות? אתה תרוץ, תחפש למי לתת צדקה. קודם כל היא מצילה ממוות. שתיים, כל צדקה שאתה נותן, אתה הולך איתה לעולם הבא. נתת מעשרות, הצלת אנשים, הבאת.
זה מה ש... תחשבו תמיד שיש לך שלושה ימים לחיות. יש לך יום לחיות. ככה תחשוב, אם אתה חושב ככה, אתה הכי הולך נכון עם הבורא. זה מה שהוא רוצה ממך. ותדעו שציון במשפט תיפדה. משהו במיפה על דוד, שעשה משפט וצדקה לכל עמו. כשאתה עושה משפט נכון, אתה גם עושה צדקה. כשאתה נותן צדקות, יש לך, אתה לא תשאיר אף אחד רעב. שהגיע חזקיה שהוא הנין של דוד המלך, ידעו שבחזקיה רצו לעשות אותו משיח. בחזקיה הצטרפו לפה לבוכדנצר וכל צבאות, צבאות של מיליונים הקיפו את זה. באים אליו שר הצבא ובאים אליו כל האנשים, אומרו לו, תשמע, תראה, כבר לא רואים את הערים מסביבנו, רק הכל אנשים, רק הכל חיילים, ראשי גיסות, ראשי צבאות. אומר להם, אני הולך לישון. אומרים לו, מה? אני הולך לישון. הסתכלו, חשבו שהוא השתגע. מיליונים של חיילים עקיפים את ארץ ישראל ואת ירושלים. מיליונים של מיליונים. הוא אומר להם, אני הולך לישון. לא תכין, F-15 כתבה ממעזקות, מקלטים. הוא מסתובב לפתח בית המדרש. בזמנו כשהוא לקח את המלכות, נעץ חרב בבית המדרש. ואמר, מי שלא ילמד פה לפחות שתי מסכתות, כשהוא תינוק, ידקר בחרב. ככה זה היה, בתקופה שלו לא היה תינוק שלא ידע לפחות מסכתות הכי קשות. כשבא הצבא האדיר הזה, מיליונים, אין מספר, אומר לי אדם בדלת של בית המדרש, פונה מסתכל לשמיים, אומר לו, אבא, אני, אתה ידעת, אתה יודע, עשיתי רצונך, כרצונך. עכשיו, אתה תעשה רצונך כרצוני. אני עבדתי אותך בנאמנות. עכשיו התורך. הייתי מלך, עשיתי לפי כל הכללים של מלכות ושל צדקה ומשפט. מה עשו בשמיים על החלטה כזאת? צריכים להרוג בשנייה אחת צבאות של מיליונים. זה לא פשוט. מעשי ידיו של הבורא הולכים להיקלות. בא בית דין של מעלה ואומר, איך נהרוג אותם? זה חזקיה. אומר להם, תצא נשמתם בנגינה. מה זה בנגינה? יש תו שנקרא תו שמיני. כל העולם הוא, שאנחנו מכירים, כל מה שעובד על הראש זה מוזיקה. כל מי שמחובר למוזיקה אמיתית, מחובר גם לבורא עולם ולעולם שלו. כי מוזיקה זה לא דבר פשוט. נגינה, בוא נגיד, כל התהילים וכל הגמרא בנויה בנוסחה של תווים. זה שיעור אחר, אני חושב על זה פעם, מאוד מעניין. והתהילים בטח, זאת אומרת, עשר קפיטל מיני נגינה יש בתהילים. וזה תדרים, כמובן. אז מתוך העשרה, אז יש, שאנחנו יודעים, שבעה תווים. עד סי. דו, רי, מי, פה, סול, לה, סי, זהו. והוא חוזר לדו. עכשיו, כשאדם שומע את התו השמיני, נלשון נשמה, הערגה של הנשמה נעתקת ממנו ועולה לשמיים בנגינה, בתו, בקפיטל.
אז תבינו דבר אחד, הקדוש ברוך הוא, בגלל חזקיה ובגלל לא, קילה אותם לא במגפה ולא כלום. הלכו לישון ולא קמו, זה מה שקרה להם. מיטת נשיקה. וכל זה בזכות האמונה הבסיסית והניהול מלכות נכון של חזקיה המלך, שהיה אמור להיות משיח. קטריג עליו השטן ואמר לו, הוא לא קידם, הוא עצמו, אותך בשירה. ברגע שלא הלך להקריב קורבן, באותו רגע שעשית לו את זה, קם בבוקר, ראה את כולם מתים, היה צריך לשיר ולעשות קורבן. לא עשה את זה, תראו באיזה דקות, הפסיד את המשיח, כולנו הפסדנו את המשיח. אז ישיר משה בעזרת השם, אז נשיר כולנו. תיקח מרים הנביאה את הטוף. אני מאחל לכולם, שבת שלום. תפקחו עיניים, תפתחו כיסים, תורידו את לב האבן, תחזרו ללב בשר. תתחילו לאהוב, באמת לאהוב בלי תנאים, ותתחילו לאהוב את חלקו של האחר, כמו שאמרנו פה. ואז כל אחד ואחת מאיתנו ומכולנו יהפכו את כל היגון הזה, את כל הדיקי הזה, לססון בשמחה, נתתי לכם שמחה עד בלי די. אמן ואמן. לילה טוב, שבת שלום, שם ישמור את כולכם.